הרב, שלום לך כבוד הרב. שלום וברכה. מה שלום שלומך? וברכה לכל המאזינים, ומועדים לשמחה. מועדים חגים לשמחה. מזמנים לששון, בעזרת השם. בשורות טובות. בשורות טובות. אז הרב, כל האנשים, הרוב האנשים עדיין לא מודעים למה זה הדבר הזה, מה זה השליטה הזאת, מה זה האנטנות האלה, איך זה קשור אחד לשני, איך זה קשור לכל השליטה המוחית הזאת ששולטים בנו שנים אחרי שנים, דרך הטלוויזיות, דרך התוכניות, דרך הפרסומות, דרך הפילוג הזה שיש במפלגות או במשחקי כדורגל, וכל דבר כזה או אחר שאנחנו מכירים בחיינו, וזה הפך להיות החיים שלנו, והיום אנחנו מגלים בעצם מה הייתה מטרה של כל הדברים האלה, ואני אשמח מה אתה אומר בנושא הזה, ולשמוע אותך. תראה, באחת מהפעמים אני יצאתי מקבר דוד המלך, במוצאי שבת, מלווה מלכה, הייתי בדרך לשעת לילה, לפני 3 שנים, 4 שנים, הגעתי לחנייה, ושם ניגש אליי אחד מחברי הכנסת, אני לא אומר את שמו, הוא ניגש אליי, אחד מפלגות הימין, ואמר לי, דניאל, אתה יודע שהבונים החופשיים, יש להם תוכניות לגבינו. שאלתי, למה אתה מתכוון? אמר לי, אתה יודע, הפרד ומשול בשיטת רומא, הפרד ומשול. אמרתי, למה אתה מתכוון הפרד ומשול? אני מכיר את השיטה, זה ודאי שיטה שמשתמשים בה תמיד כדי לשלוט על אנשים, להפריד אותם. להפריד אותם. אז הוא אומר לי, תראה, אנחנו הציונים הדתיים, ואתם החרדים, ויש פה גם את המגזר החילוני. אז אנחנו יודעים שהתכניות של קרן ישראל החדשה, ואתה יודע, של הגורמים שמממנים אותה מבחוץ ובוחשים בעיסה, אם זה ייחוד אירופי או מסדר הישראל בבטיקן, מי שזה לא יהיה, מנסה להליט ולפלג ולפצל. אז בשיטת הפרד ומשול, כדי ליצור כאן שינוי חברתי, וליצור מדינת כל אזרחיה, נשמע של ערבים ו... ו... וישראלים בלי דעת, שלא יהיה, המילה יהודי לא יהיה לא לפני הדמוקרטיה ולא אחרי הדמוקרטיה, כדי ליצור מזרח תיכון חדש, תואם סדר עולמי חדש. אז אתה מבין שהם ינסו לסכסך בינינו הציונות הדתית לבינכם החרדים, ובין החרדים לבין החילונים, כי אתה יודע, הם יותר מזה, היום כבר, זה מה שהוא אמר לי, אני מקווה שגם אתם מבינים את זה, ואנחנו נדע איך להתגבר ולעבור אותם, ולדעת להתאחד. אבל אני יכול לומר לך היום שזה עוד יותר גרוע. הם כבר הגיעו מזמן, נכנסו לתוך הציבורים, בתוך הציבור החילוני, בתוך הציבור החרדי, בתוך הציבור הציוני דתי, ומנסים בפלוחו להרוס. להרוס, להרוס, כדי ליצור עולם חדש, צריך, סדר עולמי חדש, צריך להרוס את העולם הישן, אז הם מנסים בכל דרך, אם זה בפוליטיקה, ואם זה בדרך הבריאות, ואם זה בדרך הביטחון, בכל דרך שהיא, הם ינסו להיכנס וליצור, וגם דרך המזון, עולם חדש, בדיוק. זאת אומרת, הם יכערו לנו את הדת, על ידי זה שהם יקראו ליהדות דת, יפלגו את הדעות שלנו, ויתנו לנו לראות כמשהו שמגדיר אותנו וסוגר אותנו, בכל דרך כזאת או אחרת, על ידי זה שהם יכניסו לילדים שלנו בבתי ספר, יעלימו יותר נכון את הדת, ויכניסו תרבות דמוקרטית, כן, במרכאות אני אומר, לילדים שלנו בעצם כדי שהם יהיו הרובוטים העתידיים של כל הממשל הסטני הזה. דניאל, אני רוצה ברשותך לומר לך דבר אחד. אתה יודע, אתה זוכר את התקופה שבו דיברו על הדרת נשים, ותקופה שבו דיברו על הדתה, כל הקונספציות האלה, כל המושגים האלה, מישהו ישב על המדוכה, וגורמים, אני יודע, 60 ארגונים תחת ארגון שתיל, אם תנסה להיכנס באינטרנט לשתיל, אתה תראה שם 60 ארגונים שתומכים בכל מה שאפשר להרוס פה. ונסים למצוא קונספציות כאלה שיהיו קליטות ומטריסות כלפי היהדות. למה? כדי להרחיק מאיתנו את האמונה באלוקים
בצורה מגמתית. כי בוא אני אסביר לך, אני אסביר למאזינים דבר אחד, אני אתאר לעצמי, דניאל, שאתה בדיוק כמו אני יודע את הדברים, אבל אתה רוצה לשמוע את זה מפי, אז אתה מעלה אותי, אבל... אני רוצה, כי גם הצופים רוצים, וגם אני רוצה מכל מלמדי השכלתי, אני כולה יהודי קטן שפשוט זכיתי לראות את האמת הזאת, אבל אתה איש שלומד את כל זה כל חייך כמעט, ואני באמת אשמח שזה יצא מפיך. אז תראה, קודם כל, בכתבים של המייסון, שהם חופשיים, זה מנלי פיהול, הם כותבים מפורש ששם אדנות, שם אדוני, זה לחושך. ושהעיקר זה להאמין, הוא הארכיטקט העליון של הקוסמוס, ושזה העיקר להאמין בלוסיפר. וכי הוא אל האור, והוא בעצם, אגב, הנחש שבגן עדן, שנתן את האינטלקט, את הידע למין האנושי, איך לצאת מתוך החושך של האמונה בשם הוויה, והם היו כאילו בגן עדן של שוטים, ובא הנחש והציל אותם, ואתה יכול לשמוע הרבה פעמים גם שירים בלועזית שהם שרים ככה, I am the snake, או כל מיני כאלה שירים בלועזית, שהם מזדהים עם הנחש. הם נמצאים בצד של חטא עץ הדעת, לא בצד של תיקון חטא עץ הדעת, אלא בצד של חטא עץ הדעת, נגד בורא עולם. מה שהם אומרים בכתבים שלהם, זה שבעצם אלוקי ישראל, זה בעצם אל החושך. ואם זה כך, אתה יודע מה זה אומר? זה אומר ככה שאנחנו כיהודים חרדים, או כיהודים שומרי תורה ומצוות, או כיהודים שמאמינים, אפילו יהודים חילונים, רב עם ישראל זה עם מאמין, זה עם קדוש וצדיק, ועם קדוש וטהור. זה, איך אומרים, אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש, שזיף חיצוני. ברגע שאתה ככה מדליק, מדליק טיפה, הניצוץ היהודי עולה, אתה מבין, להידבק בקדוש ברוך הוא. הם מפחדים מזה, הם לא רוצים את זה. אז הם רוצים להילחם בנו, באמונה, אני לא מדבר כרגע על מנהיגים פה מקומיים, אני מדבר איתך כרגע על הגורמי חוץ שבוחשים פה בקלחת ומתערבים פה בתרבות הישראלית. הם ייתנו, תדע לך, הם ייתנו לכל הכתות לפרוח פה. הם ייתנו לכל גורם, אם זה... אם זה רפורמים, אם זה קונסרבטיב, מה שזה לא יהיה, לפרוח, העיקר להשמיד את הקרקע מתחת לאורתודוקסיה, מתחת ליהדות. סיבה אחת, כיוון שהרוב המאמין, רוב העם, אז צריך לשנות, כדי ליצור שינוי, צריך לתת לכל הגורמים האחרים שמנסים להשמיד את הקרקע מתחת לאורתודוקסיה וליהדות אחרת, כדי ליצור כאן שינוי חברתי. אז הם תומכים בכל תנועה אפשרית שיכולה לערער את המונופול הזה. וזה כולל יהודים משיחיים, זה כולל מה שזה לא יהיה, העיקר שזה לא יהיה. אני גם בטוח שבסוף המציאו איזה נביא שקר ויגידו לכולם שזה המשיח, תקשיבו לו, ואז דרכו פשוט ינהלו את כל העם היהודי עד החיסול ההמוני. הרב דניאל אשור בשיחה ממי ששואל, תקשיבו, מה שהרב אומר כאן זה דבר מאוד חכם, אפשר להבין את זה גם מבחינת השמות שקיבלו. הווירוס הזה, קורונה, מלשון כתר, אז זה המלכות של הרוע מול המלכות של הבורא. מה ההבדל בין הבורא לרוע? ברוע יש בן אדם שכותב לכם את כל החוקים ויש לו אינטרס. האינטרס שלו זה שליטה והון שהוא עושה מזה. את כל התמונות האלה ואת כל הזמן נותנים לכם לחיות בחוסר על ידי זה שהם כל הזמן חושפים את העיניים שלכם לדברים הבטלים האלה שאתם כל היום מתבטלים עליהם. ועל ידי זה כל אדם ואדם מגיע למצב שהוא חסר. כי לפני שראיתי את הפרסומת הזאת, לא היה חסר לי כלום. ככה הם מעבדים אותנו, ככה הם הופכים אותנו לעבדים. פתאום עכשיו נתנו לנו לכולם הלוואות, אשראים, פתאום מה קרה? פעם בשביל לקבל הלוואה הייתם צריכים לרוץ. עכשיו הם מחלקים את ההלוואות במתנה. מה, תקשיבו, יש פה קנוניה מאוד מאוד גדולה שהיא מעבר לתודעה שלנו, שאנחנו נבין אותה. כי אותנו הרגילו לתודעה מסוימת, מוגבלת, קוראים לזה מרובה מסוים, ונתנו לנו לחשוב בתוך הקופסה. עכשיו, כל אדם ואדם... קוראים לזה מטריקס. מטריקס. אתה נמצא במטריקס.
בדיוק. עכשיו, כל אדם יש ביכולתו, ויש בכל אדם אור, אור האינסוף, שזה החלק הלא כממעל שמקיים אותך, מאיר אותך, בזכותו אתה מדבר, ובזכותו אתה קיים. כי עובדה, כשהחלק הזה יוצא ממך, אתה הופך להיות גופה שלא שווה אפילו $2 ממה שהגוף שלך מכיל. זה מים, ברזל, חמצן וכל הדברים האלה. אם נפרק את הגוף שלנו לגורמים, הגוף שלנו לא שווה $2. מה הם גרמו לנו בעצם לחשוב? שהגוף הזה זה האוצר. זאת אומרת, את היעלום הם מרביעים ומסתירים לנו, אבל כל היום נותנים לכם לטפח את הקופסה של היעלום, להלביש אותה, לדאוג לה, אם קר לה, אם חם לה, מה היא צריכה, וזה מה שהם עושים לנו פשוט מאוד. הם כל הזמן נותנים לנו להאמין שהקופסה של היעלום הוא העיקר. כשבעצם בכל אחד ואחד מאיתנו יש יעלום, חברים, יש יעלום, שאותו בורא עולם מלמד אותנו דרך התורה הקדושה שלו. פשוט מאוד, ומה עשו? חיירו לנו את התורה, גרמו לנו להבין שהתורה היא זה דבר פרימיטיבי, זה דבר ישן, אנחנו מתקדמים, אנחנו, איך אומרים, הדור של 2020, ועל ידי זה הם שולטים בנו בעצם. נכון, תדע לך שה-CFR, Counseling Foreign Relation, המצע ליחסי חוץ, היא בעצם השולטת על המדיה במדינות דמוקרטיות. והם מכתיבי החדשות, הם למעשה גם גבולות הגזרה של הידע שלנו. מה נדע ומה לא נדע ומה מותר, כאילו מכוונים את זה דרך התקשורת, לסדר עולמי, למה שהם רוצים. אבל, ולמעשה צריך להבין גם כן, מכיוון שהם לא היו רוצים שפה פה עם ישראל יתקרב לבורא עולם, יתחבר, כי הם לא היו רוצים את התדרים הרוחניים שיעשו להם את השליטה עם התדרים הגשמיים שלהם. אנחנו צריכים להתעורר, לשדר בתדרים רוחניים. התדרים הרוחניים הם עוצמתיים מאוד, וברגע שהיהודים מתחיל לשדר בתדרים רוחניים, הם לא יוכלו לנצח אותנו, לנצח את החיבור שלנו עם האלוקות. אפשר לנצח את אלוקים? לא, אם אנחנו מחברים את אלוקים, מכניסים אותו להיסטוריה, הוא מפר את כל הצטם. אז זה נאמר בפסוקי הפורשים, כי לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר שם צבאות. מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור? עוד דוד המלך אומר, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, הם הקראו ונפלו, ואנחנו קראנו ונתעודד, השם הושיע המלכן ויום קראנו. עם ישראל צריך להמיר את הפחדים שלו, כרגע כמו רוצה איתנו, שאנחנו נמיר את הפחדים באמונה וביטחון. מה ש... הקב"ה עושה כרגע זה מכניס אותנו הביתה, בוא עמי בחדריך, כנראה הלב, תראו שאתם מחוברים לבורא עולם, שלא נתקו אתכם, לא עם פלוריד, ונתקו לכם את בלוטת האצטרובל מהכוחות הרוחניים, התחברו לבורא עולם, ואנחנו נוכל לנצח רק עם הכוח הרוחני, כי בכוחנו בדרכי טבע אנחנו לא יכולים לנצח. הרי איך, תגרו אותנו בבתים הרי, נכון? נכון. אז עכשיו, במקום נכון. שאנשים יתחברו לרוחניות שלהם, זאת אומרת, צדקה, תפילה ותשובה, תבטל את רוע הגזרה. זה גורם לאחדות בעצם. כשבן אדם נותן צדקה, או עושה תשובה, או מעלה את הרוחניות בעצמו, זה גורם לאחדות. והם מנסים להפוך את זה. עכשיו, מה אנשים עושים? עכשיו עשו את הנטפליקס בחינם, עכשיו עשו את כל ההופעות הכי שוות שהיו עולים כסף בחינם. למה? בכדי שאתם, הצופים כמובן, והאנשים והאזרחים, כל היום תהיו עסוקים במה שהם משדרים לכם, אלא ולא תתעסקו ברוחניות. ברגע שאתם חיים דרך העיניים, אז אתם מתנתקים מהרוחניות שלכם. כמו שכתב בשמה ישראל, ולא תטורו אחרי רוחכם ואחרי עיניכם, כי אתם זונים אחרי רוחכם. אז תראה, ברגע שאנשים מתעסקים עם האינטרנט, והם שובים את התודעה האנושית בתוך המכשירים האלה, ולוקדים אותה, ויודעים על כל אחד איפה הוא נכנס, ומה הוא מתעניין, ובכלל עם ה-G5 אין בכלל פרטיות, ועם השביבים האלקטרונים שרוצים להכניס, או עם ה-FID בארצות הברית, ועם השביבים האלקטרונים שרוצים להכריח על ידי חיסונים בסופו של דבר, אז מה שיקרה, הם רוצים, מובילים אותנו, לאן? לעבדות ולשלטון טוטליטרי. בסופו של דבר, לאן זה מוביל אותם? למצרים העתיקה. אני יכול לומר לך חד משמעית מתוך זה שחקרתי את הספרות הזאת של הבונים החופשים של האילומינטי, זה תרבות מצרים הפרעונית העתיקה עם הכישופים שלה ועם המיסטיקה שלה. כשאנחנו עכשיו חורקים את פסח, אנחנו יצאנו כבר ממצרים.
וכבר הם נוצחו מזמן בהיסטוריה. אבל שים לב, המאבק הזה נמשך. אתה אמרת בהתחלה קורונה, ואתה אמרת שבלועזית זה קראון, זה כתר. ותדע לך שהכתר של כל הגלויות זה מצרים. איך אומרים, כתוב, נער יוצא מעדן להשקות את רגן, ומשם מתפרד והיה לארבעה ראשים. המפרשים אומרים שיש ארבעה גלויות, גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות רומי. אבל השורש שלהם זה מצרים העתיקה. והמאבק הוא, שים לב, הנביא מיכה כותב מפורש בפרק זין, הוא כותב, כי ימי מצרים הרינו נפלאות, אני אראה לאן, אתם רוצים לדעת מה יהיה? מה שהיה הוא שיהיה, אמר שלמה המלך במשלה, מה שהיה הוא שיהיה, כי ימי מצרים הרינו נפלאות, להתחיל לבוא, אני אראה לעם ישראל נפלאות, ניסים ונפלאות, כמו מצרים העתיקה. ולא, מכיוון שבעצם גם הרשע הוא כמו הרשע של מצרים העתיקה. הוא רוצה להכניס לנו לעבדות, depopulation זה שליטה, זה לדלל את אוכלוסיית העולם. יש להם כל מיני פרויקטים מוזרים למיניהם של ניסיון לשלוט במזג האוויר ולשלוט בטבע, וזה דברים שצריכים לדעת אותם. למשל, הניסיונות שלהם לייצר על ידי שבשבות המון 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 טעינה חשמלית, לפזר כל מיני חומרים כימיים בכל מיני חלקים, חלקי אוכלוסייה בשמיים. אני חושב שאם לא עושים את זה, הוכיחו את זה כבר בסרטונים שמגרדים אבק ממכוניות ומצמידים לזה מגנט וזה מתמגנט. ממתי אבק מתמגנט? אני עדיין לא יודע, אבל... אבל ברגע שהם משחררים טעינה חשמלית למקום שבו יש, הם מפזרים חומר כימי או מתכות, אז יש ריאקשן, יש תגובה, אז הם פתאום יכולים ליצור שלג או ברד וכל מיני כאלה דברים. עכשיו אני רוצה... בשטחי הגידול ובאקלים ובהכל, הם רוצים להיות הבוס, הם רוצים להחליף את הבורא כביכול. בדיוק. הבורא אומר לכם, אני, תאמינו בי, תחיו אותי ותהיו בחירות, הם אומרים לכם, תאמינו בי ותהיו עבדים. נכון. עכשיו, התודעה האנושית שבויה בתוך האינטרנט, כי הם יודעים עליך הכל ואין לך פרטיות. למה זה תולף שיש שביבים אלקטרונים? כי אז זה כמו איתורן, אם עדים אפתן קצת בכל רגע נתון. למה, יותר מזה, גם זה כתובת כדי לשלוח תדר בסופו של דבר עם שביב אלקטרוני, עם FID, כדי לחסל מישהו, זה כתובת אלקטרוני. אם נגיד יש איזה מישהו שבורח מהחוקים, פשוט בלחיצת כפתור הם ימיתו אותו בפיצוץ קטן בתוך... אז מה זה הופך להיות שלטון פרטליטרי? עכשיו אני אגלה לך משהו שהתפרסם ברוטר, בנימין נתניהו אומר בדלתיים סגורות, אין פה מדינה דמוקרטית, יש פה דיפ סטייט. מה זה דיפ סטייט? יש פה ממשלת צללים. מה זה ממשלת צלבים? תגיד לי, מה פתאום השר אוחנה, שר המשפטים, מדבר על פרקליטות שבתוך הפרקליטות? מה קרה? יש פרקליטות שבתוך הפרקליטות שהיא מעבר לכל החוקים ולכל הזווים מחליטה, ויש פה דיפ סטייט, יש פה ממשלת צלבים. לזה קוראים אילומינטי. זה הרגל שלהם פה, בארץ ישראל. יש פה משרד בתל אביב, אני עכשיו פרסמתי איזה סרטון אתמול מערוץ 11, שהיה עשו מזמן עליהם, על האילומינטים שהם מסתובבים עם כל הסמלים האלה. בעצם טייקונים, טייקונים, אלה שמחזיקים את כל המדינה הזאת בעצם בביצים, איך שלא נקרא לזה, הם המנהלים של הממשלה שלנו. הקופים האלה, המנהלים של הממשלה שלנו. אני, תאמינו לי, אם אני לא הייתי, אם לא הייתי אבא לילדים, אני כבר מזמן הייתי, לא יודע, או עושה משהו שם. כאילו זה פשוט מעצבן של הדעת שיש קורס של... שלמה, כולל הממשלה, והממשלה שלנו גם מתכופפת אליהם, אני לא מבין למה. כן, אבל בוא צריך לזכור שאנחנו דנים את היהודים לקו זכות, ואנחנו מבינים שהיהודים הם, אבל איך כולם צדיקים אלא משוארץ, מדובר פה בכוחות זרים של אילומינטי שהם כוחות עולמיים שמכריחים כל מדינה ומכופפים כל ממשלה. נכון שיש ערב רב שהם סוכנים שלהם, ובכל מקום יש להם כאלה, גם באמריקה וגם בדמוקרטים וגם ברפובליקנים, אבל גם פה, גם בימין וגם בשמאל. זה בכל מקום. אבל רוב היהודים הם יהודים צדיקים.
ורוב האנשים פה, בעזרת השם, אתה תראה. אין בן אדם רע, יש בן אדם שרע לו, אני בזה מאמין ב... אתה תראה שכשאחד קריא לו, תהיה עת צרה ליעקב ממנה יבשע. דווקא בעת צרה, אז מתאחדים, עם ישראל מתאחד ומתלכד, ומתוך הצרה צריך להפיק את התועלת ולמנף את זה לכיוון האחדות, אהבת ישראל, לכיוון להמיר את הפחדים, אמונה וביטחון בהשם, להתחבר לזהות היהודית שלנו, ולדעת דבר אחד, שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, והוא יכול להוציא אותנו, הוציא אותנו מצרים, כבר יש לנו הוכחה היסטורית לזה, עם ישראל כל ההיסטוריה שלו בנויה על זה, ובכלל העם שלנו בנוי על זה, לכור ההיתוך, מצרים לכור ההיתוך, שבו נוצר עמנו, ובעזרת השם, באחרית הימים, הקדוש ברוך הוא, איך כתוב, מצרים הרינו נפלאות, תשמע טוב מה המשך הפסוק. יבושו הגויים מכל גבורתם, ילחכו אפר כזוחלי ארץ, ישימו יד על פה, יבושו מכל גבורתם, אוזנו תחרשנה, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו את העבודה, אנחנו רק צריכים להתחבר אליו, זה לא סתם שהדברים קורים פה, מה בכי הקדוש ברוך הוא מרשה סתם לדברים לקרות, אני אגיד לכם סוד אחד קטן, אתם רואים את הרוע כרגע, ויש אנשים שנבהלים ממנו. מי שנבהל ומאבד את ההשתונות שלו, זה מכיוון שהוא לא פנה לדרך האמונה, הוא לא יורים את העיניים לשמיים, אז הוא מחפש פתרונות בדרכי טבע, יש לי חדשות, אין פתרונות. אין פתרונות, השם. לכן שימו לב, בדיוק, לכן הפנייה היא, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, זה גמרות מפורשות, מסכת סוטה, בכל הגמרות שלנו מדברות על זה, שיגיעו ימים שלא יהיה, אין לנו מי שאין, אלא אבינו שבשמיים. ולכן נצטרך, כמו שהיה במצרים, מטל שבעתם אל האלוקים, ואז הקדוש ברוך הוא שומע אותו דבר גם כן, עת צרה לקום ממנה, פתאום אנשים התחילו להתעורר שאין פתרונות, וירימו את העיניים לשמיים, כי זה הפתרון, ובכך הם יכניסו את הקדוש ברוך הוא, הזכירו לו את הברית עם המין האנושי, ממעמד הר סיני. כן, כן, אתם עדיין נאום השם, אנחנו עמדנו במעמד הר סיני, אנחנו העדים לקשר בין אלוקים ואדם, בין המין האנושי לבין האלוקות. זה רק דרך העם, רק דרך, אתם עדיין נאום השם. עם ישראל הם העדים. ולכן, שים לב, בברית, שני הצדדים מחויבים, זה לא רק שאנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא לחזור לזהות היהודית שלנו, לחזור בתשובה, יש לו תורה מצוות, לא רק, זה גם, זה הצד שלנו, מצידו ברגע שאנחנו מקיימים את הברית, הוא חייב להיכנס להיסטוריה ולהציל את האנושות כולה, לא רק את העם היהודי, אבל דרך העם היהודי, את כל האנושות המסכנה שנשלטת על ידי כוחות הרשע והשלילה, ולהפיל את הקבל, ולהפיל את האילומינטי, ולהפיל את הבונים החופשיים, ולהפיל את הבילדרברג, ואת ה-CFR, ואת הבוהמיאן גרוב, ואת המלכות הבריטית, ואת הוותיקן, ואת כל כוחות הרשע, ואת מסדר הישועים בוותיקן, את כל כוחות הרשע, להפיל אותם, ותתפללו על זה. גם יש עניין של מלחמה להשם והמלאק מדור דור, כי יד על כסייה מלחמה השם המלאק מדור דור. רוצה לתדעו לכם את דבר אחד, זה לא המלחמה שלנו, זה מלחמה של המלחמים הקדוש ברוך הוא. ומסנאיך השם אסנה, ומתקוממך את קוטט, אומר דוד המלך. תכלית שנאה סנתים, תכלית שנאה סנתים לאויבים היו לי. אבל רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. את השנאה, יש שנאה. שנאה זה אחת מהמידות שיש בנפש האדם. צריך לדעת לכוון אותה ולטייל אותה למקום הנכון. מי שלא מטייל אותה למקום הנכון, בסופו של דבר היא פעה, המרחם על החזרים, סופו שהיא תחזר לרחמנים. לכן צריך לדעת לאן לכוון אותה. התורה מלמדת אותנו לאן מכוונים את כוחות הנפש. יש לנו תורת אמת, והאמת, עידת האמת, היא המנצח של כל הפילהרמונית, של כל המידות. היא קובעת אם מידת הגבורה היא גבורה אמיתית, או גבורה שקרית, אם מידת החסד היא חסד לאומים חטאת, או שהיא חסד אמיתי. כי מידת האמת היא המנצח של כל המידות, היא המרכז של המעגל. וכל מידה נבחנת על ידה. ותדעו לכם שתורת אמת נתן לנו, והתורה אומרת לנו שאת מי אנחנו שונאים? שנאה זה לא אף יהודי. לאהוב, אהבת לך כמוך.
ואנחנו צריכים לקרב כל יהודי ולהעיר אותו ולהסביר לו, כי יש הרבה תינוקות שנשבו בדור הזה, והרבה אנשים אומללים ומסכנים שזה דור שעבר, מה לא עבר דור הקודם עבר שואה, מה לא עבר עם ישראל. עם ישראל יקר בעיני הקדוש ברוך הוא, כל הנוגע בו ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם, זה בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. אבל את השנאה הזאת צריך להפנות גם לא לגויים, אלא שימו לה, לא לכל גוי, יש גויים משפחה סדר עומת העולם. צריך להפנות את זה לכוחות הרשע של הסדר העולמי החדש, של הקבל, של האילומינטי, של הפרימייסון המרושעים. של כל הגופים הללו שרוצים להקים חזון אחר חליפי לתנך, והם רואים בעם היהודי את האויב מספר אחד, כי האסלאם והנצרות הם רואים אותם כשני כתפיים של היהדות, כי היהדות היא אם הדתות, והיא למעשה כל הנביאים בתנך זה נביאים יהודים, והם, והתנך הוא תנך, זה Jewish book, זה ספר יהודי, זה מגילת העצמות של העם היהודי. זה מגילת העצמות של העם היהודי האמיתי. זה לא מגילת העצמות של מדינת ישראל. זה מגילת העצמות של העם היהודי. ולכן, יש להם חזון חליפי, ואין להם, והקדוש ברוך הוא יש לו חזון אלוקי חדש, שיפיל את הסדר העולמי שלהם, שהוא בעצם סדר עולמי שהתכלית שלו הוא שליטה של אליטות, דילול האוכלוסייה שהם החליטו מי יחיה ומי ימות, ב-90% דילול. תשימו לב, אני רוצה שאתם תבינו, כשאתם אוכלים כל מיני מאכלים, תבדקו שאין בהם מתכות, כי המתכות בסופו של דבר הם אלה שמושכות את הקרינה לתוך הגוף שלכם. תבדקו שבחיסונים אין לכם כספית, כי יש כספית בחיסונים, וזה גם גורם לסרטן, וזה גם מושך קרינה. בעיקר אם יש G5, אז זה בכלל... ומי יודע אם בכלל החיסונים האלה, אם זה לא בא בדיוק, אם יציעו לכם חיסונים אחר כך, החיסונים האלה, אם גם יכריחו אותם, שאלה מי זה שגורם... היום ברוב שהמוצרים שאנחנו קונים, הם לפני שהם מגיעים למדפים, הם עוברים את היד שלהם, הם עוברים את ההזרקות שלהם, אם זה בבשר ובעופות, הם עוברים כל החטיפים שאנחנו קונים בעצם לילדים, ואנחנו מכורים כבר ל-90% מהמוצרים שמוכרים לנו בסופר, אמרתי. כל המוצרים האלה, רעל, חד ומשמעית, אסור לאכול את זה, כי זה בעצם מה שמכניס לנו את הרעלים לגוף, וזה בעצם מה שגורם לנו לחולי ולמחלה, והם לימדו אותנו, וכשהגוף רוצה לרפות את עצמו, הם לימדו אותנו שזה מחלה כביכול, לכו תקנו תרופות, וככה אנחנו משתעבדים לתרופות, לרופאים, וכן הלאה וכן הלאה. איך, מה הפתרון לזה? מה אנחנו עכשיו יכולים לעשות מבחינת מאכל? מה כדאי לאכול? מה לא כדאי לאכול בכדי לשמר על עצמנו, לשמור על הילדים שלנו, על הבתים שלנו? כי 90% מה, כאילו כל הצרכנות שאנחנו בעצם צורכים, זה בידיים שלהם, זה עובר את היד שלהם אחרי הכל. נכון, אבל תראה, אני אגיד לך כך, תסתכל, יש דברים שכתוב לך מאחור הנתרחבים, צריך טיפה להפעיל את השכל. אני יודע, אתה יודע, גם יש גם חנויות אורגניות, אבל לא כולם באמת מוכרים אוכל אורגני, יש קצת להיזהר מזה. אבל אני רוצה להגיד לך דבר, תשמע אותו, דבר ראשון, ויש לך מתכות בממתקים למיניהם, צבעי מאכל, שהם, טוב, כולם יודעים את זה, זה לא תמוע, אבל אני אתן דוגמה קטנה. פלוריד, גם במים וגם משחת שיניים, המטרה שלה זה איפשהו לפגוע בפיניאל גלן, שזה בעצם בעולדת האיסטרובל, ולנתק אותנו מכוחות רוחניים. צריך לא לבלוג, להיזהר, לא לבלוג, ובכלל אני הייתי ממליץ גם לא להשתמש בכלל במשחות שלהם שיש בהם פלוריד. כמה שיותר, כל נושא של הפלרת המים זה קונספירציה. תבינו שגם באוויר הם המתכות כדי שאנשים יוכלו בסופו של דבר לנשום את זה, כפי שאמרתי. יש לזה ראיות, אנשים שהיו להם מתכות ברגליים או בידיים והיו חשופים לקרינה, נפגעו פי 10 מערכת החיסון שלהם קרסה. זה, צריך להבין את זה. עכשיו, הפילוח שיש לאילומינטי כדי להגיע ל-90% דילול אוכלוסייה, זה גם על ידי חיסונים. אחרי 15% כמו שאמר ביל גייטס, אם נעשה עבודה טובה בווקסין, אז נוכל לדלל בתוכלוסיית העולם ב-15%.
אבל יש להם, הוא אומר את זה לבמה, הוא לא מתבייש ממך, דניאל, הוא לא, לא ממני ולא ממך, לא ולא... לא, אף אחד ממטר הביל גייטס הזה ולכל הבעלי ההון האלה, הם, לא, הם רואים אותנו בתור נקודה שמשתמשים בה והם לא מעבר לזה, בתור עוד, אפילו לא חלק ממשהו. נכון, עכשיו, תראה, בוא אני רוצה להסביר לציבור דבר אחד. כשיש פילוח, אז נכון, הם מדללים ל-15%, אז איך מגיעים ל-90%? מלחמות, יוצרים מלחמות, מסכסכים מדינות, בדיוק, פילוג, כמו שאמרת לפני כן בתחילת השיחה. פילוג, נכון, עכשיו, אם מכניסים מדינה למצב של סטרס, של חוסר אונים, של נפילה כלכלית, התמוטטות כלכלית, מה קורה? פשע גואה. אנשים רוצים לחפש מזון וכל מיני, לא יודע מה. בסופו של דבר גם מדינות נלחמות עם מדינות אחרות על אוצרות טבע, על צריך מדינות בגלל הלחץ שהם נמצאים בו. זה מדינות שעמדו עצר קריסה, ומדינות יקרסו. כמו שאומר הנרי קיסינג'ר במאמר שלו, שקורונה זה לא משהו שלדעתו יחזיר את ה... הגיע לנקודת האל חזור, הוא לא יחזור לקדמותו כפי שהיה, אלא הוא פשוט צועד לקראת סדר עולמי חדש. מי זה הנרי קיסינג'ר? מהראשים של הסדר עולמי. אבל צריך להבין, למעשה יש הפחדה, הפחדת יתר, שהיא כשלעצמה גם כן חלק מהשיטה של האילומינטים. מפחידים את הציבור, מבהילים אותם, ואז כביכול נותנים להם פתרון, את הפתרון שהם יצרו את הבעיה והם ייתנו את הפתרון, ואז הפתרון הוא כן, להוביל אותך אל המהלכים שלהם ולהכריח אותך, כי תשמע, אנחנו דואגים לציבור, אנחנו דואגים לכם, תבין? או שהם עשו עם פצצת בנייני התאומים, שהם בעצמם, הסדר העולמי הפציץ את בנייני התאומים, נוצר חרדה, 3,000 מתו, נרצחו, בנייני התאומים נפלו, אז מה קורה? אז הם מציעים פתרון. נקים פמה קאמפס, מחנות ריכוז ברחבי ארצות הברית, כי מה קורה עם חזכת, ראיתם, כי הם מאשימים את בן לאדן, ראיתם, הערבים בן לאדן הפציץ את בנייני התאומים, יש ערבים בתוך ארצות הברית, מה יקרה אם נלחם מול איראן או מול הערבים, הרי יש גם ערבים בתוך ארצות הברית, הם יעבו גייס חמישי, סוסטוריאני, הם ילחמו מבפנים, אז מה נעשה? בוא נמצא פתרון, יש לנו פתרון, מה נעשה? נקים מחנות ריכוז, כמו שעשינו עם היפנים, ב-1941-42, אספנו 100,000 יפנים, הכנסנו אותם למחנות ריכוז, שנלחמנו עם היפנים. אז זה עושה אותו דבר. זמן המלחמה, כאילו, שלא יקום. ואז, ואז, כן, זמן המלחמה, ואז מה קורה? ואז יצרו 800 מחנות ריכוז באמריקה. אז יש להם כאילו, ומי יבנה אותם, ומי ירוויח את הכסף, כמובן הם, הם יצאו את הפתרון. אז יעשו לך גם את הקופה בסופו של דבר. כמו שלנו, יכולים לבנות את הכל בעצמנו, להרס העצמי שלנו. עכשיו, אני אומר את זה כך, למעשה, גם פה, הם יובילו על ידי הפחדה למפולת כלכלית, ו... יכניסו אותנו לבתים, ואז תהיה מפולת כלכלית, ואז כמובן מדינות יגיעו אל מצב של לחיות על הרזרבות, ומדינות יתמוטטו. הם רוצים להוכיח שלאומים ומדינות לא יכולות לספק את הצרכים של האזרחים, ולא לדאוג לבריאות בסופו של דבר, וכל מדינה יציבה למוטט אותה, כי בסופו של דבר רוצים ליצור ממשלה עולמית אחת. הם רוצים מלך אחד, זאת אומרת, מישהו שאחד ישלוט על כל העולם הזה, כמו פרעה מן הסתם, וכמו כשהיה בתקופת היוונים, וכמו שהיה בתקופת הרומאים, וכן הלאה וכן הלאה, שהיה אחד ששולט בכל העולם. בוא, אם אתה באמת רוצה לדעת, אז תשמע, אצלהם בספרות שם, נמרוד הוא הבונה החופשי הראשון. נמרוד עמד מול אברהם, למי שלא יודע, בתקופת אברהם היה את נמרוד, חברים. אז נמרוד הוא אפרי מייסון, הבונה החופשי הראשון של עולם עתיק, אבא נבנה לנו עיר ומגדל, תבינו, עיר מגדל זה עמוד בתוך העיגול הזה, עיר ומגדל, זה כאילו בחינה של זכר ונקבה, הם מבחינתם, כאילו בוא נעשה, אתה יודע, הנקבה היא, האישה היא כאילו יפה, אז מבחוץ בוא נרפד את עצמנו, עם כל מיני אישים ודמויות, כמו
יודע מה, שופן, בטהובן, מוצרט. מה שאנחנו בעצם מעריצים, לא משנה. כאילו כל מי שאנחנו מעריצים ילמדו אותנו ללמוד את התורות שלהם, כביכול. בוא נכניס אותם ונרפד, אני יודע, משה מונטיפיורי, זאב ז'בוטינסקי. נכניס אותם, דוד בן גוריון, יצחק רבין, שמעון פרס. נכניס אותם, נרפד את עצמנו מבחוץ, שאנשים יבינו שאנחנו כאילו מועילים לאנושות, אנחנו בונים חברה אנושית טובה יותר. אבל מבפנים העמוד, הזכר שבתוך הנקבה, הוא חותר תחת האילומינטי שבתוך הבונים החופשיים, הם חותרים תחת כל, המשולש העליון של הפירמידה, חותר תחת כל ממשלה, תחת כל שלטון, ומנסה למוטט ולהוביל למקום אחד, לסדר עולמי חדש. לשלטון עולמי אחד, וכפי שאמרתי, אם יש פילוח, אז מלחמות ידללו חלק, חיסונים חלק, וירוסים חלק, מפולת כלכלית חלק, איך לאט לאט הם יגיעו ל-90%. זה החזון שלהם. אנחנו נתאחד ונתעורר, ונתעורר לקורא ולתורה ולאמת. נכון, כי כשאנחנו נכניס את הקדוש ברוך הוא, חד משמעית, באותו רגע. משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפלים עד מרום, זה מה שיהיה. נכון, עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא אוהב להפיל את האויבים שלו ממדרגה של גובה סנטימטר. הוא נותן להם לעלות. והוא ייתן להם, אבל זה פרפורי הגסיסה של הרשע באחרית הימים. הם חושבים שהם יגיעו ויגיעו ויגיעו ויגיעו, ולצערי יהיו אנשים קטעים שיחשבו שהרשע מנצח ויצטרפו לרשע, אבל זה בהירור שהקדוש ברוך הוא עושה. שמי שמאמין בטוב השם, מאמין, כאילו מי שמאמין בהבטחה אלוקית ומאמין יחזיק חזק באמונה ובהבטחה ובדירי הנביאים וינצל. ומי שחז וחלילה יבחר ברשע ויבחר כאילו להצטרף, if you can't beat them, join them, כאילו זה ערב רב, תמיד זה הולך אחרי הכוח, אז הם פשוט, וזה בהירור שהקדוש ברוך הוא עושה. על ידי הפחד, כשאנשים מפחדים, אז כל אחד בוחר לעצמו דרך, אז אתה מבין, זה כמו אש. צרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. כמו שאתה צורף כסף, אתה מתיח אותו על ידי אש, ואתה מוציא את הנקודות השחורות, ולוקח את הכסף מזוקק לארץ שבעתיים, עושה מזה גביע לקידוש, מבדיל בין ישראל לעמים. שואלים פה, זה הבדלה וקידוש. שואלים פה, מה זה הנפילים? תשאל על הנפילים, שתסביר על הנפילים. כן, למעשה בספר בראשית מופיע שיהיו מלאכים שהתקנו בבריאת האדם וכתרגו על בריאת האדם. למה? הקדוש ברוך הוא, אתה נותן לאדם תורה, כאילו אתה נותן להם, כאילו הם נזר הבריאה, אתה נותן להם את כל השפע והטוב. למה בכלל בראת את האדם? הם כתרגים על בריאת האדם. שנברא עם בחירה חופשית ונזר הבריאה. הקדוש ברוך הוא נתן להם לחוות בחירה חופשית. הרי מלאכים אין להם בחירה חופשית, הם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל מכיוון שהם כתרגו על האדם, והקדוש ברוך הוא אמר להם, תשמעו, לבני אדם יש בחירה חופשית, זה לא בריאה כמוכם, זה בריאה שיש לה התמודדות, אבל הם תתרגו על בריאת האדם, אז הקדוש ברוך הוא נתן להם לרדת לאוויר העולם. תדעו לך שמלאך שיורד לאוויר העולם ונשאר פה באוויר העולם שבעה ימים, לא יכול לחזור. לא חוזר. מתגלם. אבל הם נשארו פה, הם ראו את בנות האדם כיפות הנה, וכולם נשים מכל אשר בחרו. ואז למעשה נולדו מתוכם, הם בעצם קשלו, חטאו, ונולדו להם מה שנקרא הייבריד. הייבריד זה יצורי ביניים, כן? שהם בעצם הנפילים. עכשיו, היצורים האלה הם היו יצורים ענקים, וכפי שאתם יודעים, התנ"ך מספר על זה, אבל היום כבר, כשסיפרו לנו את זה כשהיינו ילדים קטנים, חשבנו שזה אגדות, אבל אחר כך שפתאום חוקרים ארכיאולוגיה ומוצאים עצמות של היו פה פני כדור הארץ, אנחנו מבינים ש זה לא בדיוק סיפורים, זה יצורים שחיו פה על פני כדור הארץ. עכשיו, היצורים האלה, תבינו, יש הייבריד של חיבור עם מלאכים, יש גם יצורים, יש גם בני אדם, בנות האדם שהתעברו משדים.
ולכן אומות העולם הם מעורבבים. זה לא סתם שהקדוש ברוך הוא צריך להביא מבול לעולם. הקדוש ברוך הוא הביא מבול לעולם זה מכיוון שהיו הרבה יצורים, יצורי כלאיים של, איך אומר, אמר רבי יוחנן מלמד שהחליאו אדם על בהמה, בהמה על אדם, הם עשו הנדסה גנטית, הם חטאו מחטאים גנטיים, יצרו יצורים שהם לא יצורי בראשית. היה צריך לעשות ריסט ולהתחיל את בראשית מההתחלה. הקדוש ברוך הוא לקח את יצורי בראשית והכניס אותם לתיבה, להכניס אותם לתיבה כדי לחדש את הבריאה, את בראשית מחדש, כי מה שקרה זה בני אדם חטאו כל כך שהם עם בהמות, עם יצורים, עם בני, ויצרו כל מיני יצורים שהם אינם יצורי בראשית שברא הקדוש ברוך הוא. זה חטא המבול על העריות. לכן צריך לחדש את העולם. אבל אנחנו בדור שלנו יש גלגולים מדור המבול, ולכן גלגולים מדור המבול החטאים שלהם קשורים יותר לעריות ולחיבורים לא נורמליים, כפי שאנחנו רואים פה בארץ ישראל וכל מיני מצעדי גאווה למיניהם וכן הלאה וכן הלאה. זה גלגולים מדור נוח וגם מדור סדום ועמורה, גם שם היו מעשי סדום, זה בדיוק העניין. אבל יש לנו גם את דור הפלגה שרצו, ונבנה לנו עיר ומגדל, וזה הסדר עולמי החדש, שהם כבר אז. ואברהם אבינו, שימו לב, תבינו את התנך יותר טוב. המלחמה הזאת היא מלחמה היסטורית, היא חותכת כל ההיסטוריה. התנך הוא ספר, לא, אי אפשר לגלל, הוא ספר רלוונטי להיום. המלחמה של אברהם אבינו נלחם מול נמרוד, נלחם מול הסדר העולמי הישן של העולם העתיק, הוא נמרוד שהוא הבונה החופשי, אפרי מייסון הראשון. ונכון, הוא זרק אותו לכבשן האש, אבל אברהם אבינו ניצא על הקדוש ברוך הוא הציל אותו, כי זה מלחמה של הקדוש ברוך הוא. זה לא מלחמה של אברהם, הוא נלחם למען כבוד השם בעולם. הוא האלוקים, לא נמרוד הוא האלוקים. לא האדם במרכז, אלוקים במרכז. אותו דבר גם כן פרעו. פרעו עם הפירמידות שלו, ואתם יכולים לראות את זה על שטר של הדולר, כי בעצם אמרתי שהפרי מייסון והאילומינטי זה תרבות מצרים העתיקה, אז לכן יש לכם את העין של חורוס, של האל המצרי, הורוס, ואל השמש המצרי, ואת הפירמידה בדולר. מה זה עושה שם בכלל? הרי בכלל אמריקה זה אמריקה, מה הקשר שלנו למצרים? איך זה הגיע לדולר? התשובה היא, מי שבנה את וושינגטון DC, זה הפרי מייסון, הבונים החופשיים, והתיאולוגיה שלהם היא תיאולוגיה פרעונית. ואתם יכולים לראות כל עיר שיש בה את האובליסק, את העמוד הזה, כן, שאתם רואים, זה על ידי אפרי מייסון, על ידי הבונים החופשיים. חברים, יש פה מידע מדהים, מידע, זה אשריך הרבה. רק שתדעו שלמעשה גם וושינגטון DC, וגם סטון אייג' באנגליה, וגם הפירמידה של המאיה, וגם הפירמידות בגיזה במצרים, הם כולם נמצאים על קו רוחב 33. מה זה 33? זו דרגה גבוהה ביותר במייסון, בבונים החופשיים. זה כאילו דרגה 33. לא משנה אם אתה מגיע מהסקוטיש, אתה מטפס בדרגות מהסקוטיש רייט או מהיורק רייט, כן? שני הצדדים לפסגת הפירמידה, בסופו של דבר דרגה 33, לכן זה כאילו הקו האלוקי אצלהם. אבל בעצם זה לא הקו האלוקי, זה גם הפירמידות בגיזה וגם הפירמידות של מאיה. מה זה הפירמידות? הפירמידות זה בסך הכל מקומות שהם פתחי כניסה למטה, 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 לאותם יצורים שחיים למטה. והם עבדו אותם. הם עבדו אותם כאלים. ואותם שינדלתים, אותם יצורים, אותם חוצנים תקראו לזה. הם לא מגיעים מלמעלה, הם מגיעים מלמטה. זה רבי שיון בר יוחאי אומר. אז אני בדיוק אני פה עם ספר הזוהר פתוח על הפרק של אחרית הימים וימות המשיח. והוא כותב פה דבר יפה, הוא כותב פה, אמר רב יוסף, וכי ימות המשיח ותחיית המתים אינם אחד, סימן שאלה, אמר לו, לא ששנינו בית המקדש קודם לקיבוץ גלויות, קיבוץ גלויות קודם לתחיית המתים, ותחיית המתים האחרון שבכולם. כאילו, אם אנחנו נבין את הדברים האלה, כאילו, לעומק, אתם תבינו שהכל, הכל, הכל קשור לקיבוץ גלויות, אחרי הכל.
מה זה קיבוץ גלויות? זה אחדות. יש רמב״ם שמדבר על מלך המשיח. הרמב״ם מלכות מלאכים פרק י' א' הלכה ד' כותב שמי זה מלך משיח? יקום מלך מבית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצווה כדוד אביו, ויקוף כל ישראל ילך בה ולחזק בדקה. הוא יחזיר את עם ישראל בתשובה, הוא ישחרר אותה מההסתה התקשורתית המניפולטיבית של ה-CFR שמכתיב לכל הרשתות שלנו בארץ את האנטיות ואת הרעל האנטי דתי, ובסופו של דבר צריך להחזיר את עם ישראל בתשובה לבורא עולם. כמובן שיהיו תהליכים פה שגם יעזרו לעם ישראל להתעורר. הנה, חלק מהתהליכים אנחנו כבר נמצאים בתוכה. אנחנו חיים אותם, בדיוק. בדיוק. ולמעשה, קום לך בדוד, הוגה בתורה ועוסק במצווה כדוד אביו, ויעקב כל ישראל ילך בו לחזק בדקה, והוא ילחם מלחמות השם. מלחמות השם, כמובן, כדי, בכל הגורמים האנטי, מה זה מלחמת השם? מלחמת השם והמלאק מדור דור, ויקבץ נדחי ישראל, ובסופו של יבנה בית המקדש, והרי זה בחזקת שהוא משיח. ואם עשה כל אלה וקיבץ נדחי ישראל וישמיד המלאק, הרי זה משיח ודאי. אז הנה יש לנו פסק הלכה של הרמב״ם. יש לי שאלה מאוד חשובה שבאמת אותי אישית מטרידה. איפה נמצאים כל הרבנים שלנו, הגדולים שלנו, שכאילו, האם הם לא יודעים את זה שדת זה פילוג? האם הם יודעים את זה שכל הדבר הזה של החרדיות וכל הפילוג הזה שנוצר בין הדתיים, זאת אומרת, יש כמה מפלגות של דתיים, כמה מפלגות של זה, האם הם יודעים, אני לא מדבר על הראשי מפלגה, אני מדבר על הגדולי דור, אני מדבר על הרבנים הגדולים, שבעצם מן הסתם הם יודעים את האמת, מן הסתם הם מודעים לאמת, הם יודעים שדת זה פילוג, דת זה לא משהו שמופיע בתורה, אלא יהדות זה משהו שמופיע בתורה. והאם הם יודעים את הדבר הזה, ואם כן, למה הם לא מתאחדים איתנו, נגיד, עם כל הכסילים אני קורא לי, אני קורא לעצמי כסיל, כן? עד עכשיו הייתי בן אדם שחי ונשלט על ידי כל הטלוויזיה ועל ידי כל התוכנות כמו כל אחד ואחד מאיתנו. כאילו אני אומר, אם אנחנו עכשיו נתחיל לאחד כוחות, זאת אומרת, יהודים, אין ימין, שמאל, צור. אנחנו, רב דניאל, מה שצריך לעשות זה באמת, באמת, באמת. אתה יודע מה זה בין גלות לגאולה? זה מילים דומות, מילים דומות. בין אחדות לפירוד. אחדות, אתה יודע, אתה אומר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, והגמרה אומרת, מה כתוב בתפילין של בורא? מה כתוב בתפילין של בורא עולם? ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. אתה יודע, האחד שלנו מכוון כנגד האחד שלו. תגיד לי, יש אותך שאלה. כמה זה אחד ועוד אחד? שניים. לא, ממש לא. אחד זה 13. א' זה הערך המספרי שלו הוא אחד. ח' זה 8. ד' זה 4. סך הכל 13. גם אהבה זה 13. אבל שים לב, אחד ועוד אחד זה 26, 13 ו-13 זה 26, זה שם הוויה, זה י' כ' ו' כ', זה הערך המספרי שלו, זה אחדות, השם שלם, זאת אומרת, לפני כל מצווה אנחנו אומרים, לשם ייחוד קודשה בריחוש חינתה, י' כ' בו' כ', מאחדים את כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא בשלמות. אנחנו צריכים לחבר את השם, את עם ישראל, את הלבבות שלו, עם הקדוש ברוך הוא. עזוב מפלגות, עזוב פוליטיקה, כנסת ישראל לא תצא הישועה לעם ישראל. אני יכול לומר לך, לא תצא. אתה רוצה הוכחה לזה? אני יודע. פתח את הגמרא במסכת סנהדרין, ותראה שמה שכתוב שם, עם רבי חמה, אין בן דוד בא, עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. כן, הגמרא אומרת, אין בן דוד בא שתכלה מלכות הזלה מישראל. רש"י, עד שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות אפילו לא קלה ודלה. זאת אומרת, ששלושת רשויות השלטונות, הרשות השופטת, הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, שלושת רשויות השלטון שלמדת עליהם באזרחות בבגרות, לא יהיו. למה? כי יש סדר עולמי, אתה מבין? כי לא יהיו שלטון בשום מקום, יהיה רק שלטון אחד.
אתה מבין? והשלטון האחד הזה, כמה זמן הוא ישלוט? 9 חודשים, זה מה שכתוב בגמרא. אמר רב, אין בן דוד, בא עד שתתפשט המלכות בכל העולם, 9 חודשים בכל העולם כולו. עכשיו, אנחנו יודעים איזה מלכות, כי רב בעוד גמרא אחרת, במסכת יומא דף י', כותב מפורש שזה מלכות מדובר. הוא כותב מלכות רומי, שתשעה חודשים קודם ביאת משיח צדקנו, עתידה פרס ליפול לפני מלכות רומי. עכשיו, מי זה רומי? זה לא רומא העתיקה, זה הדת האלילית של רומא, אבל זה אילומינטי שהם פגנים אליליים שמאמינים בלוסיפר. זה בכלל לא קשור עכשיו ללוקיישן, זה לא קשור למקום שם ברומא, זה קשור לדת של הוותיקן, אתה מבין? דת של הוותיקן, דת של הוותיקן היום זה לוסיפריאן, הם מסדר הישועים בוותיקן, הם אילומינטי. אילומינטי היום זה, עם כל השלוחות שלו, הוא עזור בכל העולם, הוא כבר לא, ולא שם, אתה מבין, הם רק בחרו דבר אחד. הם בחרו את אמריקה, כדי שמאמריקה התחיל השינוי הגדול הזה בעולם. לכן תדע לך שאמריקה, הנשר שאתה רואה של אמריקה, האיגו, זה לא נשר. אוף החול זה פיניקס. מה זה, מה הסיפור של הפיניקס? האוף החול, יש לזה אגדה כזאת שמספרת לי שהוא עולה למעלה, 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 נשרפות לו הכנפיים והוא הופך להיות בריאה חדשה, סדר עולמי חדש. הבנת? כן, וואו. יש פה סודות, אימאלה. תקשיבו, תעשו אחד ועוד אחד ותחברו את הפאזל, עם ישראל היקר, אשריכם ישראל, תבינו, אנחנו באמת קרובים לגאולה, והגאולה הזאת קשורה בכל אחד ואחד מאיתנו. אם נאחד את עצמנו ונעיר את הבורא בתוכנו, ונאחד את הבורא פה בעולם הזה, שזה אנחנו, אנחנו השגרירים של הבורא פה. אנחנו כל אחד ואחד מכם, לא משנה איך נראה, לא משנה מה עשית עד עכשיו, לא משנה כלום. הכל נסלח אם אתה עושה תשובה אמיתית ומקבל את הבורא. ומתחבר לבורא, ואם נתחבר כל אחד ואחד לבורא שבתוכו, אנחנו נייצר את האחדות הזאת ונפיל את הרוע העולמי הזה, ומכאן יבוא המשיח, ומכאן יבוא כל השפע שלנו, אתם מבינים? דני, אני רוצה להגיד לך משהו. יש מישהו שרשע אחד, שקוראים לו אודולף שטיינר. אני לא יודע אם אתה מכיר, אבל בוא אני אגיד את זה כך, הוא ממשיך דרכה של אימך שמה ושם זכרה על אדמו עולמי לנצח נצחים, אילנה פטרובה בלבצקי, שהקימה את האגודה התיאוסופית, היא הקימה את העידן החדש, כן? אוקיי. איפה היא גרה? לא, היא ב-1775. זאת הייתה אישה שעזבה את בעלה, רוסיה, עזבה את בעלה, התגרשה והייתה בת 21, נעלה לטיבט, הצטרפה לאחווה הלבנה, והתחילה לתקשר עם כל מיני שדים למיניהם, והיא נשלחה על ידי אחווה הלבנה מטיבט להעיר כאילו את העולם, היא הגיעה לניו יורק, הקימה את האגודה התיאוסופית. היא כתבה ספר שנקרא הדוקטורינה הסודית. כן, ב-1888. והספר הזה היה מונח מתחת לכרית של היטלר. היא הייתה כאילו מורתו ורבתו של היטלר. עכשיו תבין, מה היא כותבת בספר? שהשטן הוא האל העליון, ואל של היהודים הוא אל החושך. כבר התחיל את העידן החדש הזה, שהפך את היהודים כאילו לנרדפים, היא עוררה את האנטישמיות הזאת מחדש, כאילו, ואנטישמיות תמיד הייתה, אבל היא פה הפכה את זה והגנה את זה בתור תירה, אתה מבין? בתור תורה. עכשיו, אחריה ממשיכה דרכה אני בסן, שממשיכה דרכה עם העידן החדש, אחר כך אליסטר קראולי, שהוא רשע מרושע, הוא נחשב לרשע הגדול ביותר בהיסטוריה, הוא רצח את אשתו, הקריב את הקורבן, ואת הילדים שלו הקריב קורבן לאלים שלו וכו'. והלאה, אליס ביילי כתבה 24 ספרים, ובספרים האלה, שוב פעם, היהודים עובדי החושך. והעיקר להאמין בלוסיפר, בשטן, שהוא הארכיטקט העליון של האוניברס, והוא השליט העליון. ושימו לב, למה אני אספר לך את זה? כי אליס ביילי, עם ה-24 ספרים שלה, זה מה שמוביל את האומות המאוחדות היום, לכן הם אנטישמים. כך הם מחנכים את הדור החדש. זה האומות המאוחדות, לכן הם מבקרים את מדינת ישראל השכם והערב, בגלל דיס-לגיטימציה, ולהפוך אותה למדינת אפרטהייד, למה?
כי הם רוצים שהערבים יחסלו אותם, שמדינות אחרות יקומו עליהם, שלהסית נגד מדינת ישראל, זה דיסלגיטימציה, כאילו אנחנו מחוללים שואה לערבים, המזרח התיכון, בצורה של הסתה. וזה מה שיש להם לעשות, יש 192 מדינות יושבים על עם ישראל. אתה מבין מה שאני אומר? עכשיו, הנקודה היא שאנחנו צריכים להבין, אותו אודולף שטיינר, הוא המשיך דרכם, גם כן היה באגודה התיאוסופית. אבל מה? הוא נתן הרצאות בגרמניה, בתקופת, לפני היטלר, לפני עליית היטלר השלטון, 1925, והוא נחשב למשיח של הנאצים. תבין, הם היו באים לשמוע ממנו הרצאות, המשיח של... והוא מחליט להקים את האגודה האנתרופוסופית, כן? כי הוא רוצה לחבר לא רק את המיסטיקה של המזרח הרחוק, אלא שהביאה אלינה פטרובה בלבסקי מטיבט, אלא גם את, את המיסטיקה הנוצרית, ויוצר את האגודה התיאוסופית. עכשיו, הוא אומר הרבה דברים רעים על עם ישראל, שהם תאונה של ההיסטוריה, שהם לא צריכים להיות קיימים, שהם בטעות קיימים, וזה מאוד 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 טעם לנאצים. היטלר מצא קרקע פוריה כשהוא הגיע לשם לאירופה. אבל, ואתה יודע, גם האנטישמיות של מרטין לותר ושל הפרוטסטנטים, וגם של הקתולים, וגם של העידן החדש, ובסך הכל הוא מצא שם חגיג. אנטישמיות, לכן מדלקה שם השריפה הזאת של שואת אירופה. אבל דבר אחד הוא אומר, שמע את הרשע הגדול הזה. הוא אומר, ב-1917, כן, רישתו את כדור הארץ עם גלי רדיו. כי המציאו את ה... אחרי המצאת הרדיו, כן, גלי רדיו. ואז חשמל, זה העלה את הרמה החשמלית של כדור הארץ. ואז 1918 פרצה המגפה הספרדית. אז הוא אמר, ב-1924, כן, הוא כתב, מאוד קשה להיות אדם כשהרמה החשמלית של כדור הארץ הולכת ועולה. קשה להתקיים באטמוספירה הזאת. אבל כדי שבני אדם יוכלו להמשיך להיות אדם, הם יצטרכו את הכוחות הרוחניים כדי לנצח את התדרים הגשמיים האלה. כבר ב-1924 הגוי הרשע הזה כבר הבין, הוא מבין את הסוד, שמה? שכוחות רוחניים יכולים לנצח את התדרים הגשמיים האלה. ושים לב, אחרי זה במלחמת העולם השנייה כבר רישתו על ידי, איך קוראים לזה, עוד דרגת רישות נוספת על ידי מקאמים, כן? ושוב פעם הייתה עוד מגפה. כי זה בסופו של דבר זה הרעלה. זה הרעלה של בני אדם, זה הרעלה של התאים, זה הרעלה של ה-DNA. עוד וירוסים חדשים, ועוד וירוסים חדשים. ושוב פעם, ב-1968, פרצה עוד מגפה, כמו שתחילו לשלוח לוויינים לאלן בלט ולאטמוספירה כדי, וזה העלו שוב פעם בטעינה חשמלית. היום מרשים עם G5. זה G5, זה נשק צבאי לכל דבר שהשתמשו בו בעבר, כנשק צבאי לכל דבר. זה לא קפיצה מ-G4 ל-G5, זה נשק צבאי. וזה מקריס את המערכת החיסונית של גוף האדם, ונותן לכל הווירוסים ללבלב ולפרוח. ומה שזה עושה, זה פשוט כבר קריטי מאוד מאוד מאוד. אחרי כשמרשתים כאן את כל העולם ב-G5, אני לא רוצה להגיד לך, זה לא רק הערים חכמות. זה הערים חכמות, אבל זה גם כדור הארץ חכם. כי אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זה בבחינת אבא נתחכמה, לא, ערים חכמות. לדים חכמים. אני עם ה-G5 הזה, הם רוצים לשלוט נטו באקלים, בשטחי גידול, איפה יגדל, איפה לא יגדל פירות, ירקות, הכל הם רוצים לשלוט, ויהיה להם שליטה כזאת עם הכוח. תראה, ברגע שאין איך זכויות הפרט, ברגע שהם רואים הכל, הכל בזמן אמת, והכל מתועד, ובכל מקום, תבין, ערים חכמות זה לא רק, איך קוראים לזה, אינטרנט, זה לא רק G5. זה מה שהם מוכרים לציבור. זה גם מצלמות בכל מקום, זה גם פיקוח בכל מקום, זה גם שביבים אלקטרוניים, זה גם שליטה בבני אדם, זה שלטון טוטליטרי, שלא ניתן למרות בו, ולא ניתן לחשוב אחרת ממנו, הם יחליט... אתה מבין, הנקודה היא שאנחנו חוזרים חזרה למצרים העתיקה, כי מה שהיה הוא שיהיה. ולכן אני אומר לך עוד פעם,
במצרים העתיקה גם יבוא משה. נכון. ולכן אני גם... אני חי עם זה ואני באמת מסכים עם זה ב-100%, ההיסטוריה חוזרת, רק איך אומרים, הפריים השתנה, התקופה השתנתה. נכון. עכשיו אני רק אגיד לך דבר מעניין, שאנחנו צריכים לדעת אותו. תראה, האור החיים הקדוש, האור החיים הקדוש אומר, הוא אומר בפרשת ויחי, ספר בראשית, שבצד האחר הזה, בצד האפל, בסדר הסיטרה אחר, הנקבה יותר חזקה מהזכר, ולמעשה גם כן, מה שהוא אומר, זה שהנקבה היא פרה ורבה. עכשיו, משה רבנו אומר, הוציא אותנו מהזכר של הסיטרה אחר. אבל משיח בן דוד יוציא אותנו משהו יותר גדול, מהנקבה של הסיטרה אחר, כיוון שהחושך של מצרים העתיקה, פרה ורבה, ומחשיך את כל העולם. שנאמר, כי הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים. ועלייך, כנסת ישראל, עלייך יזרח השם וכבודו, עלייך יראה. על עם ישראל יזרח האור. אבל, לכן, בהלכו גויים לאורך ומלאכים לנוגע זרחך. אבל הנקודה היא שהחושך של תומעת מצרים, היום לא נמצא רק במצרים. היום אפילו במצרים זה כבר אסלאם, זה כבר לא... בונים החופשים, והאילומינטי, לקחו את כשפי מצרים עתיקה, ותומעת מצרים עתיקה, של שער החמישים, שמנו ברחו ישראל, שלא הגיעו ממתת שער התומה ל-50 שער התומה, ואז יהיה נזק בלתי הפיך, כי, אתה מבין? כי מה שקורה זה שהם רצו ללכוד את התודעה האנושית, ולנתק אותה מבורא עולם, ואז היינו נלכדים לגמרי, ומתנתקים מהבורא לגמרי, וזה יהיה נזק בלתי הפיך, אז צריך להחריב את העולם. אז ברגע הקריטי הזה, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו כשאנחנו בממתת שערי תומה, כדי שלא נגיע ל-50 שערי תומה, הוא מוציא אותנו במהירות שלא יחמיץ הבצק, ואנחנו יוצאים ממצרים. את התומה הזו של 50 שערי תומה היום הם העלו ממצרים, ופיזרו אותה בכל העולם, הנה חושך עשה ארץ, והרפא אלוהים זה האילומינטי, זה הסדר העולמי החדש, וזה הקבל, ובסופו של דבר משם יוציא אותנו משיח בן דוד. בעזרת השם. אתה מבין שאני אומר, זה הנקודה. הנקודה היא שהם הבנו את העיר המגדל, ואתה יודע, כל התוכניות שלהם, הקדוש ברוך הוא יפיל אותם עם רומי הצוק, אבל צריך לדעת, כל אחד צריך לדעת, כל איש בעל אמונה צריך לדעת שהרוע לא יכול לנצח, שפרפורי הגסיסה של הרוע, והשם מעלה אותם ונותן לרשעים השעה משחקת להם, אבל הוא יפיל אותם מהצוק. מהצוק, לא מדרגה של סנטימטר, עם רומי הצוק שהם יצליחו עם התוכניות שלהם כביכול, יצליחו להפיל מדינות, יצליחו בסופו של דבר ליצור שלטון עולמי, ואז אתם פוחדים, אז אני אגיד לכם מה, תשמעו טוב, המדינה הקדושה נמצאת בגלות, אבל עכשיו, ואנחנו נמצאים בתהליך, שהשכינה הקדושה עולה מהגלות, אתה יודע, לכן... למה אומות העולם נראים בתפארתם ונראים ככה עם עוצמה ועם כסף ונראים מפוארים? כי השכינה שם, היא בגלות. אבל עכשיו היא הולכת להתכנס חזרה לארץ ישראל, לגיע שעת הגאולה. ופה תהיה הצלה, כי בציון תהיה הפלטה. בעולם תהיה שואה עולמית. אבל פה תהיה הגאולה. ומה שקורה זה שהשכינה עוזבת עכשיו את הגלות והיא מגיעה פה לארץ ישראל. ואת מי שיהיה פה ויחזיק בהבטחה האלוקית ויחזיק חזק למרות הפחד ולא יברח מפה לחוץ לארץ, כי מי שיברח מפה לחוץ לארץ יברח ישר למחנות, ישר לסכנה. חבלי משיח זה צירי לידה, זה כמו צירי לידה, כמו שזה בא, הולך, משחרר, בא, משחרר, בא, משחרר, בא, משחרר, עד שנולד תינוק. זה מה שקורה עכשיו. דניאל, עד פתיחה 10 יש סנטימטר, 10 ספירות, 10 מאמרות, 10 הדיברות, 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, 10 ניסיונות בני ישראל במדבר, 10 מטרים בנבל של דוד המלך, כי הרי שמך מעשית באותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, כביכול אנחנו נולדנו בצלם אלוקים, יד יש 10 אצבעות, צלם, כביכול ב-10 הספירות. בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, 10 אצבעותיו של הקדוש ברוך הוא ברא את העולם.
בעשר ספירות, בעשרה מאמרות, בעשרת הדיברות, תבין מה שאומר, הנקודה היא, הסוד העשרוני, כל אשר תתננו לי, עשר העשרנו לך, מעשרות. הנקודה היא שצריך להבין ש, איך אומר ניקולה טסלה, אני לא יודע אם שמעת עליו, אחד מהגדולי המדענים, יש ויכוח בין המדענים מי יותר גדול, האם איינשטיין יותר גדול ממנו, הוא יותר גדול מאיינשטיין, אבל לא משנה, לצורך העניין הוא אומר שהמתמטיקה, שמתמטיקה עשרונית, יש כל מיני סוגים במתמטיקות, שישונית, חמישונית, רביעונית, אבל המתמטיקה העשרונית היא לא המצאה של בני אדם, היא שפת הטבע, השפה האובייקטיבית של הטבע. כך אומר ניקולה טסלה, זה מה שזה אומר לנו, אם יש שפה אובייקטיבית לטבע, זה רק אומר שהטבע הוא לא מקרי, כי יש לו שפה. ולכן הוא אומר, אני יושב בחדר שלי, ואני עושה כל מיני חשבונות מתמטיים, ואני יכול להמציא דברים שפיזיקאים ואנשי מדע ינסו בתנאי מעבדה עם ניסויים מעבדים, אולי יגלו את זה בעוד 500, 300 שנה, 400 שנה, אבל למה אני יכול לגלות את זה? מסיבה אחת, כיוון שאני מדבר עם הטבע בשפתו, במתמטיקה העשרונית יש לו שפה משלו. אם יש שפה אובייקטיבית לטבע, זה אומר שהטבע הוא עם תכנון תבוני, והוא נוצר על ידי אלוקים, על ידי מתכנן. אם יש תכנון תבוני, יש מתכנן. זה לא אקראי, ולא המקרה העיוור של הטבע יצר אותו. צריך להבין את זה. ולכן רק דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, אולי בזה אני אסיים. מצרים, מה זה מצרים? למה צריך לצאת מצרים? מצרים זה אמונה רק בדרכי טבע. כמו שהאילומינטי מאמין, יש רק טבע. וסופרים פאור, נכון, הם מאמינים בשדים, אבל השדים, פנתם, זה ברואים בטבע, זה supreme power of nature, זה חלק מהכוחות הרוחיים של הטבע, כזה הם קוראים לזה. אבל זה מצרים העתיקה, גם שם הם כשפים, וגם שם הם היינו בשדים, וגם שם הם עשו כל מיני מעשי שדים, המטה ועם המקל, כמו שעשה פרו. אבל משה רבנו לא עשה את אותו דבר, הוא ברא בריאה כי הבורא שלח אותו, נתן לו כוח בריאה לברוא, אז הוא הראה לו שהבורא שלח אותו. אז פרו עשה לו מעשה אחר לגמרי, שנראה כאילו אותו דבר, אז הוא עושה מעשה שדים, שד יכול לקחת את המקל ולהחליף אותו ולשים פה נחש במקום, אבל הוא לא ברא, הוא לא החליף אותה מולקולות, את האטומים, ושינה אותו. אבל הנקודה היא ככה שמצרים האמינו שהמערכת הטבע היא דטרמיניסטית, היא סגורה, הכוכבים המזלות שולטים. אין פה שליטה של אלוקים, יש פה רק שליטה של כוכבים ומזלות, לכן הם אקום, עובדי כוכבים ומזלות. אבל אנחנו לא עובדים, אנחנו דרך כוכב מיעקב, לא קסם ביזה, אנחנו מעל הכוכבים, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר. אנחנו של הקדוש ברוך הוא, כי יעקב חבל לחלת רבו, שייכם לעולם הנצח, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, מחוברים למימד נשגב מעבר לטבע. לכן, צריך להפסיק להתייחס רק בדרכי טבע ובחשבונות של טבע ולהרים את העיניים לשמיים ולחפש את ישועת השם. כי אין לנו על מי שאין על אבינו שבשמיים ואין בדרכי טבע פתרון, יש רק הקדוש ברוך הוא עושה את זה בכוונה, כדי שנרים את העיניים ונתחבר אליו ונדע שאין אפשרות, בלעדיו האנושות לא תשרוד, ורק אם הוא המלך האנושות תשרוד, ואם לא, האנושות תכחיד את עצמה והרוע ישתנה. בא לי לחבק אותך רבנו, איזה דבר זה. שם מברך, שם מברך אתכם, כל הברכות בעזרת השם. אנחנו רושמים פה, אנחנו מעריכים את הרב, אין, רק, תבין, השתבח שמו לעד, הצופים מתחברים לכל מה שאתה אומר וכל מה שיוצא פה. זה מדהים, מדהים, והנה יש פה את ליאור שרושם, ארמי זה שווה צבא, לוס זה לוסיפר, אז זה צבא לוסיפר, כאילו, ארמי לוס. ארמילוס, נכון, וארמילוס, איפה הוא מופיע במדרשי משיח? הוא מופיע ברומא. יש מדרש משיח שאומר, צריך להבין את המדרש כמדרש, כן, שיש איזה, שיש פסל שהקדוש ברוך הוא צר בחוכמתו של איזו אישה יפה ברומא, והכומרים מזדווגים איתה, זה מזדרשו עם גם, מזדווגים איתה, ואז מתבקעת האבן, ונולד ארמילוס. הכוונה היא, מדרש לא מבינים כפשט, צריך להבין את זה. אלא מה? הבונים, בבניין של אבן, שהאידיאולוגיה של הבונים החופשים, שבעצם הפיסור שהוא עשה, מתחבר עם האידיאולוגיה של הבונים,
ונולד מזה האידיאולוגיה של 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 ארמינוס של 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 הקווין שעומד בראש פירמידת הכוח. ובסופו של דבר, איך אומר הרמב"ן, משיח בן דוד ילך לאפיפיור ואומר לו, שלח את עמי ועבדוני. יש ויכוח, שהוויכוח הזה מופיע בספר הוויכוחים. הרמב"ן נאלץ להתווכח עם נציג הכנסייה פרי פול, שהיה יהודי מומר, לפני מלך ספרד, לפני 800 שנה. אנחנו לא, יהודים לא אוהבים להתווכח, הם לא רוצים להתווכח, כי אנחנו לא צריכים לפנות אל הגויים, אנחנו בסך הכל נמצאים בגלות, היינו בגלות ורוצים לשמור על הקהילות היהודיות, ונכון, צריך להעיר את העולם ולהשתדל שגם להעיר את עיניהם של הבריאות שלא יעבדו עבודה זרה, אבל זה רק במידה ויש לנו כוח לעשות את זה, ולא יגזרו עלינו גזרות ולא, אבל לא הייתה ברירה, אחרת היו גוזרים גזרה על הקהילה היהודית. הרמב"ן ניצב לפני מלך ספרד, המלך אלפונסו, ופריפול שואל אותו, אצלכם בגמרא כתוב, מה זה אצלכם? הוא יהודי שמומר, אז הוא מהפך בחררה, כאילו אצלכם, לכם ולא לא, לפי שהוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. ואז הוא אומר, אצלכם בגמרא כתוב שיש מדרש שאומר שהיה איזה ערבי אחד, שהיה יהודי אחד שחרש במחרשה. ותוך כדי שהוא חורש, פתאום פרתו גאתה. ערבי, ואתם אומרים, מפרשים שזה אליהו הנביא, אמר לו, יהודי, תפסיק לחרוש, תתחריב בית מקדש שכון, שנחרב לכם בית המקדש. אז אותו יהודי הפסיק לחרוש. פתאום פרתו גאתה בפעם השנייה, ואז אמר לו, יהודי, תמשיך לחרוש, תתייליד משיחכון, שנולד במשיח. אז אומר לו, אותו פריפול, מי זה המשיח שלכם שנולד אחרי החורבן? אז אומר לו הרמב"ן, דבר ראשון מהמדרש הזה תלמד שזה לא עם מחור שם זכרו אותו האיש ישו שאתם מאמינים בו. למה? כי אתם אומרים שהוא בא לפני שנחרב את המקדש, ופה במדרש כתוב שהוא יבוא רק אחרי שנחרב את המקדש. זה דבר ראשון. אז אומר, טוב, בכל אופן תגיד לי מי זה אותו. אז אומר לו, תשמע, מדרש צריך להבין כמו מדרש, לא כמו פשט, אל תהיו שטחים. יש, הגמרא בעצמה מפרשת את עצמה, והיא אומרת, יש 2,000 שנות תוהו, מתחילת בראשית עד 2,000 שנות תוהו, 2,000 שנות תורה, ו-2,000 שנות תורה מסתיימים עם חורבן בית המקדש, ו-2,000 שנות משיח, שאם ישראל ראויים, עכשיו מתחילה ציפייה לישועה אחרי החורבן, כי עכשיו מתחיל השעון הנבואי לתקתק, ואם ישראל יהיו ראויים, מיד יבוא להם משיח. וזה הזמן, 2,000 שנה האלה, מאז החורבן, מתחילה תקווה לצמיחה, לגאולה. אז זה השעון הנבואי. אז אומר לו הרמב"ן, דע לך, שמה שהיה, הוא שיהיה. כשנולד משה רבנו, הוא לא בא. כשגדל משה רבנו עד גיל 80, הוא לא בא. רק שהלך משה רבנו לפרעו, בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, ואמר לו, כה אמר השם, שלח את עמי ועבדוני, אז בא ואז היה, וכן יהיה עם משיחנו, שכשהוא נולד הוא לא בא, כשהוא יגדל הוא לא בא, רק שישלח אותו הקדוש ברוך הוא לאפיפיור ברומא, ויאמר לו, כה אמר השם, שלח את עמי ועבדוני, תוציא את עם ישראל מהעבדות הזאת, מהדיקטטורה, מהשליטה האבסולוטית שהם מנסים ליצור עם האילומינטי ועם הקבל, אז יבוא ואז יהיה. אתה מבין? ומה יגיד לו אפיפיור? לא ידעתי את השם. מה? אפיפיור יגיד לו, זה השם הרי הוא נוצרי קתולי. הוא אמור לדעת את התנ"ך, הוא אמור... לא, לא, לא. האפיפיורים משנת 2013 הם כבר לוסיפריאנים, הם מאמינים בלוסיפר. אתם יכולים לראות ביוטיוב, תלחצו בגוגל, ביוטיוב, לוסיפר בוותיקן, אתם תראו ב-2014, ביוני 2014, האפיפיור חוכא ברקוליו נמצא בטקס בוותיקן, שבו יש איזה תפילה, ליטורגיה, והחזן שם מתחזן לפני כל הכמרים שם בוותיקן, ומה הם שרים? לוסיפר הוא האל העליון, ישו הבן של לוסיפר.
אז מזמן מזמן הוותיקן נכבש על ידי אילומינטי. עכשיו בוא אני רק לדייק את הדברים יותר, בכלל מראש הוותיקן היה לוסיפריאני, רק מה, זה היה מתחת לפני השטח, וצף ועלה יותר מאוחר עד, עד שהאידיאולוגיה הזאת של רומא פגנית כבש את הנצרות מחדש. זאת אומרת, אם הנצרות כבשה את רומא, אז עכשיו רומא הפגנית רוצה לכבוש את הנצרות, ועכשיו היא כבר כבשה, כבר ב-2013, האפיפיור הראשון, האפיפיור השחור ממסדר הישועים בוותיקן, שמעולם לא שלט בוותיקן, ב-2013 הייתה בפעם הראשונה שליטה של האפיפיור השחור, חוכא ברגוליו, שזה פרנסיסקוס הראשון, שהוא שולט היום בוותיקן. שזה בעצם הוא לוסיפריאני, מאמין בלוסיפר. מי שישו הבן שלו. אחרי עכשיו מובן מה הרמב"ן אומר לפני 800 שנה, שילך משיח בן דוד, יגיד לו, שלח את עמי ועבדו, כה אמר השם, הוא אומר לו, לא יודע מי זה השם, אני יודע מי זה לוסיפר, לא יודע מי זה השם. אז הוא יוצא אותו 10 מכות, דם צפרדע, קינים, מה שהיה הוא שיהיה. המכות האלה יחזרו, זאת אומרת חלק מהמקומות כבר ראינו שחזרו, ראינו מכת הרבה במצרים, ראינו איזה אגם שחזרו. נכון, אבל זה ההכנות, כדי לעורר אותנו, להזכיר לנו, כדי שנתעורר, שהתודעה האנושית תתעורר, לזכור את מה שקרה, את ההיסטוריה, זכרו ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגד לך, כניך ויאמרו לך, תתעוררו. תסתכל על ההיסטוריה, אני חושב מנסה לעורר את המודעות. עכשיו הסברת לי את כל... אליכם בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית וכל מה שבשמה ישראל, ואז הוא אומר להם, זה בעצם הציצית שאנחנו נזכור את כל הסרט... במה תזכרו? הנקודה היא שהעשר מכות לעתיד לבוא, הם יהיו פי עשר, בסוד העשרוני. שיותר מגאולת מצרים תחשב... שולית לעומת הגאולה העתידה. אתה לא מבין איזה חיים דברים של הפרצוף של הדעת שאני בצד הטוב, בצד הנכון של המלחמה הזאת. עזרת השם. אתה כרגע עושה קידוש השם, והשם מברך אותך על מה שאתה עושה. רק תזכור דבר אחד, לאחד את עם ישראל, להגביר אהבה בעם ישראל, להגביר אחדות בעם ישראל, לעודד את האנשים לתקווה, לציפייה לישועה, לגאולה, לשמוח למרות הכל, כדי, כי כל מן דאביד רחמנא לטאביד, כמו שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה הוא עושה, ולא ליפול לעצבות, ולא לשדר בתדרים נמוכים, כי אז זה בדיוק מה שהחיצונים רוצים, שתשדר בתדרים נמוכים הם מושכים לך אנרגיה, מהחטאים שלנו הם חיים, הם לא חיים, מהתדרים הנמוכים שאנחנו משדרים הם מושכים איתנו אנרגיה, ככה אנשים מתאבדים, ככה הם לוקחים להם את החיים, אבל תדע, אתה צריך להבין דבר כך, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, לשדר בתדרים גבוהים, כל הזמן. אני יוצאתי להפגנה, אמרתי לצאת עם כלים, כמו שכתוב בתהילים, כצאו עם כלים, עם מוזיקה, עם זמרה, להשם יתברך, ואף אחד לא יכול לעצור אתכם. פשוט אף אחד לא יוכל לבוא עליכם. פשוט לצאת לרחובות ולשיר להשם, לא לאנשים, אלא להשם, עוד אולי אדוני כי טוב כי לעולם חסדו, להשם. כן, אני חייב לומר לך שתדע, שכל הסיפור הזה של G5 וכל ההשתדלות של לנסות לשנות שם. אני לא יודע שקיבלנו לדעתי, לעולם ישראל. אני רואה את זה טוב. נכון, אז בוא אני אגיד לך דבר אחד. תראה, G זה כביכול, הם מבחינת הצד האחר, האחרים אגב, זה כאילו גנום. גנום זה כאילו הכוח הגנוסטי, הכוח היוצר כביכול, אבל תשמע, אנחנו, G זה גם השם, God, ו-5 זה נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. יש בנו, כל יהודי יש בו נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. צריך לחבר את זה ל-God, להשם, ולשדר בתדרים רוחניים ספירטואליים, ואנחנו ננצח את התדרים הגשמיים, וננצח את הרוע, על ידי התחברות לבורא עולם. זה הכוח של עם ישראל. אתה יודע לך שזה לא רק שעם ישראל ינצל. לא, לא. זה טעות. זה שעם ישראל יגאל את כל האנושות האומללה שנשלטת בדיוק, כי הבשורה היא בשורה אוניברסלית של התנך. ובדיוק העניין, היה השם למלך הכל וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ואמר כל השם לשם.
ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. ואנחנו אומרים את זה בעלינו לשבח, ויקירו וידעו כל יושבי תבע, כי לך תכרע כל ברך תשבע כל לשון, לפניך השם יכרו ויפולו, לבות שמך יקר, יקבלו ותנו כולם, כן? הנקודה היא שבסופו של דבר אנחנו רוצים לא להשליט, כמו שהמלך רוצה, להשליט את החיצונים, את החוצנים על המין האנושי, אלא, כן, עם החיבורים שלהם באנטרטיקה ובאריה 51, אלא להשליט את הקדוש ברוך הוא על האנושות. ליהנות מזיו שכינתו של הקדוש ברוך הוא ולהתמלות. בדיוק. והקדוש ברוך הוא לא רוצה למלוך בכפייה, הוא רוצה שם. זה שנשאר למעלה, אנחנו בידיים שלנו, על ידי האמונה והאחדות והערנות הזאת, שנתעורר לקדוש ברוך הוא בתוכנו. לאהבת השם ולראת השם. בדיוק, השתבח עבורי. ביי, אני בוכה מאושר, בא לי לפקוד מאושר, מרוב שאנחנו באמת בימים האלה, כי תבינו, לא היה דור כזה, כמו שהדור הזה. לא היה. תבינו, היום התורה כולה נמצאת בכף יד של כולכם. באפליקציות, בכל מקום, בספרים, פעם בשביל ללמוד חוכמה, צדיק היה צריך לנסוע ולעבור 3-4 ימים, אם לא חודש, נסיעה, בשביל ללמוד חוכמה מאיזה רב מסוים, כי לא היה ספרים. דניאל, אני רוצה גם להגיד לך דבר אחד, דניאל. גם לעודד אותך ולומר לך דבר אחד, דע לך ש לא, הגאולה לא, היא לא באה מלמעלה, היא לא באה מהגדולים, מהזה, לא, היא לא, היא באה מלמטה, מהעם. הקדוש ברוך הוא רוצה את העם שלו מתחבר אליו, וזה התערות הדלטטה, מה שנקרא, זה בא מלמטה. ותדע לך ש אתה יודע, נכון, כולם אומרים לא אינטרנט ולא אינטרנט ולא אינטרנט, וזה נכון, אבל אני מגלה לך סוד קטן. דע לך שצריך ליטול את החרב מיד המצרי ולעקוד אותו בחרבו שלו. הנשק שלהם זה האינטרנט. זה מה שאני אומר, להציל אותו לטומאה, זה הבחירה שלהם. נכון, יש 50 שערי טומאה, וזה האינטרנט, זה אינטרחט. אתה הרבה כבר אנשים שכבר נמצאים שם. מה שצריך לעשות על אנשים שכבר נמצאים שם, וכבר מכורים לכל הסיפור הזה, שלמשוך אותם לצד הטוב, חייב להיות בדור, אם יש 50 שערי טומאה, חייב להיות גם 50 שערי קדושה, כי זה כנגד זה עשה אלוקים. לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא נתן גם את הצד האחר, את הצד של הקדושה, ומאויבי תחכמני, אם אני לא יודע במה אני חזק, אז אני אלמד את זה מהאויב שלי, אם הוא 50 שערי טומאה, אז חייב להיות אצלי גם כן 50 שערי קדושה, וחייב להיות שאנחנו נשתמש בכלים האלה כדי לזכות את עם ישראל, וכדי לקרב את עם ישראל לגאולה, והאיפכא מסתברא, זה יתהפך להם השליה על פניהם שלא יצאו לאוויר העולם בכלל. תבין מה שאני אומר, שבאותו נשק שהם רוצים להשתמש, בוא הקדוש ברוך הוא ישתמש בו כדי לנצח אותם. בדיוק, זה מה שאמרתי מהיום הראשון שהתחלתי כבר 3 שנים לזכות רבים בדרך שלי, בספרים, איך שאני מבין. לנסות להביא, כי אתה יודע, אני בא מעולם מאוד מאוד פרוץ, הייתי יחצן, מסיבות מאוד גדול, והייתה לי קבוצת היכרויות וכוכב רשת וחלה וחלה וחלה. ואמרתי, כשחזרתי בתשובה ועברתי את היציאה מהגוף, את החוויה הזאת, וראיתי את כל מה שבורא העולם באמת הראה לי למעלה, ואז שחזרתי, חזרתי כבר בן אדם אחר לגמרי, אז התחלתי ללמד את זה. אמרתי, אוקיי, אם עד עכשיו השתמשתי באינטרנט בשביל להכתיר רבים ולעשות מזה כסף ולהרים את הגאווה שלי, אז עכשיו אני אקח את הכוח הזה ואתחיל פשוט לזכות רבים איך אומרים, להעיר, איך תחיית המתים. אני הייתי מת עד אותו רגע. עכשיו, מאז שחזרתי בתשובה והתחלתי להכניס את הרוחניות ולהגדיל את הרוחניות שבי, אני באמת מרגיש שאני יוצא ממתים לחיים, וזה תחיית המתים, אני חושב. כן, כי אם חיינו בשביל חיים אגואיסטיים, בשביל עצמנו כל הזמן בצורה, ועכשיו אנחנו צריכים לעשות את התמורה הזאת, לעשות את הטרנספורמציה הזאת של לחיות למען הקדוש ברוך הוא, לקדש את שמו ולהמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא, לא אתכם אגוצנטרים אלא אלטרוצנטרים של נתינה, של השפעה על הסביבה, ולתת לה, להאיר את עיני הבריות ולהדליק את הנשמות, ולהעיר את התודעה, כי אנשים חשוכים, אנשים מוכים, עם פנים נפולות, והם עצורים, לא קולטים איזה זכות זה להיות בדור הזה. הם לא קולטים איזה זכות זה להיות חלק מהחוויה של, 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 של הגאולה, בדור של הגאולה. זה לא כל אחד זוכה. דורות שלהם, הם היו רוצים לחיות בדור שלנו ולזכות, לראות איך הקדוש ברוך הוא בא, ובסופו של דבר, עם...
וגוי וגוי וגוי, וזה נראה כאילו בוא נמטפס ומטפס וזה, ובסופו של דבר הוא פרח, מפיל אותו, והעולם הופך להיות מעולם מקולקל שמגיע כביכול לשיא הקלקול שלו, וכביכול לפני אובדן תקווה לחלוטין ואובדן דרך, לפני השמדה עצמית, פרח, כל הזווית של ההיסטוריה משתנה לגאולה במקום השמדה עצמית. אצבע אלוקים עושה את זה. ולראות את זה ולהיות שותף ולראות את ההתערבות של אלוקים בהיסטוריה, זה ניסי, ניסי, ניסי. מה שהדור הזה הולך לראות, בעזרת השם, זה ניסי, ניסי, ניסי. זה לא, כפי שאמרתי, אפילו דור מצרים לא ראה את זה, דור דעה לא ראה את זה. כי מה שהם ראו זה פה הולך להיות פי עשר. אז זה זכות עצומה להיות בדור הזה, וצריך לשמוח, רוצה, וצריך לצהול אפילו, ולעודד את האנשים. אני רוצה שנפנה לקהל שבעצם כרגע עדיין מושפע מהסביבה שהם חיים בה. אלה שאומרים להם, אתם חיים בסרט, ואתם חיים בזה, אתם מגזימים, אתם מאמינים בכל השטויות האלה, ונראה לי לכל אחד ואחד אחד כזה בבית יושב, ואם לא הרוב, שמאמינים עדיין לתקשורת ומאמינים עדיין לכל הדבר הזה. תאמינו בעצמכם. אני באמת אומר לכם, אני, כל המשפחה שלי בהתחלה היו, אמרו לי, אל תעשה את זה, זה אנשים ככה ואנשים ככה, ואתה תפיל את עצמך ואתה זה, ואני פשוט באמונה תמימה בבורא עולם, על ידי מה שאני קורא בתהילים ובספרים ובסידור ובתפילות, הבנתי שאני צריך פשוט להילחם את המלחמה של הבורא הזה. פשוט להיות חלק מהבורא ולא חלק מאנשים. וגם אם הם כרגע בו משפחה, כי ברגע שאתם תגדלו ואתם תבינו שיש כאלה שמאמינים באחדות עם, בתורה, בבורא, גם אלה שכרגע הקרובים מתרחקים ממכם, גם הם יבואו בסוף לשם. אל תתעסקו בקרובים, תתעסקו בלקרב כל מי שאפשר לקרב. בסוף גם הקרובים התקרבו. זה מה שקורה לי עכשיו. כל המשפחה שלי שהיו עמדו מנגד, היום כולם מבינים. אמא שלי היום בבוקר התקשרה לו, אומרת, תקשיב, אתה צודק, צודק, אני הבנתי, הבנתי. בכיתי, שמעתי את אמא שלי אומרת את זה, בכיתי. כן, נכון, וזה נכון מה שאתה עושה, ויפה מה שאתה עושה, תמשיך. רק, אני רק אומר, דבר אחד, בעולם ישראל, איך יודעים מישהו מצד הקדושה או מצד הסתרה אחת? מי שמדבר טוב על עם ישראל, הוא מצד הקדושה. מי שמדבר על עם ישראל, דע לך, הוא לא מצד הקדושה. זה אינדיקציה שאנחנו יודעים את זה מרשב"י, מרבי שמעון בר יוחאי. זה, אין, זה טאבו. אתה רוצה לבדוק מישהו, אתה יודע, בוא נגיד לך סוד קטן. אליהו הנביא ברח מפני אחאב ואיזבל, בצדק, רצה, היה שם איזה ויכוח בין נביאה בעל בהר הכרמל לאליהו הנביא, והם רצו לעבוד את הבעל, והוא רצה שעם ישראל יחזור בתשובה, התקהל כל הקהל מסביב, והוא עומד מול 400 נביאה בעל, ואמר להם, תקריבו לבעל, אני אקריב לבורא עולם, בוא נראה מי יענה. אם הבעל יענה לכם או אלוקים יענה לכם. בסופו של דבר, אחרי שהם את הפער שלהם, הם מכניסים מישהו שיתחבא בתוך המזבח שיצית את האש, כאילו האש באה מלמעלה. והם כאילו התחילו להתגודד בינם לבין עצמם, והקריבו את זה במשך חצי יום, אבל דבר אחד הם לא ידעו. שהקדוש ברוך הוא שלח נחש כדי להקיש את הבן אדם שהתחבא שם, תכף למדבר שלא יציד את האש. הבן אדם הזה מת שם. ואז הם טועקים וצורחים ואין, האש לא יורדת. ואז אליהו הנביא אומר להם, טוב תשמעו, קחו מים. עכשיו, זה התור שלי. שטפו את המזבח עם מים, שטפו מסביב למזבח עם מים, מה שאתם רוצים. מלאו מים. קחי מים, מה זה, אש תראה, היא תקבה, מה. ואליהו הנביא מתפעל לקדוש ברוך הוא. א', שבאמת ירד אש מן השמיים, ב', שהם יבינו שלא מדובר במסק שפים, שהם באמת יבינו שזה מאיתו יתברך. ירד אש מן השמיים, ולא רק שהחלט הקורבן לכרחה את כל המים מסביב, ואז מביא אבם ישראל צעק, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. אז אליהו הנביא אומר להם, אם הבעל הוא אלוקים, לכו, מה אתם פוסחים השני הסיפים, עודים גם את הבעל, גם את אלוקים. אם הקדוש ברוך הוא אלוקים, אז תעבדו את אלוקים. ואז מיד אחרי זה, כשאליהו הנביא מנצח אותם, אליהו הנביא מורד יש אש מן השמיים ושורף את נביא הבעל והורג אותם. איזבל רוצה להרוג אותו. הוא בורח להר האלוקים, הוא בורח למה? להר האלוקים חורב. ומה קורה שם? הוא נכנס למערה שם, והוא רואה לא באש השם ולא ברוח השם ולא ב...
וכן, ולא ברעש כל דממה דקה, כשהוא פונה לו, אומר לו, מה לך פה אליהו? אומר לו, את נביאיך הרגו, ויבטר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה, נשארתי רק אני לבדי. אומר לו, קדוש ברוך הוא, מה אתה אומר? בעם ישראל אין צדיקים, רק אתה? אתה מפוטר, אדוני. לך תמליך את עוד בן נמשי ואת את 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 מלך ארם ואת מלך ישראל וקח את אלישע הנביא שיהיה תחתיך, וכך הוא הולך להמליך את אלישע הנביא, ואליהו הנביא צריך לחזור עכשיו בכל ברית כדי לראות שהברית נמשכת, לכל אל הסדר כדי לראות שהתורה נמשכת, ושהקדוש ברוך הוא אומר לו, מה, 7,000 איש שלא קראו לבעל? תמיד יש בעם ישראל צדיקים, יש ברית עם עם ישראל, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, רוחי אשר עליך, ודבריי ששמתי בפיך, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, מעתה ועד עולם. זאת אומרת, זה ברית שהקדוש ברוך הוא הבטיח שאין, תמיד יהיה בעם ישראל, שלא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם. אני זאת בריתי אותם, אמר השם. מעתה ועד עולם, לנצח. יש ברית נצחית. לכן צריכים לדעת שתמיד יש צדיקים בעם ישראל. ותמיד צריך לדבר טוב על עם ישראל. הצדיקים הכי גדולים הם אלה שלא נראים לעין שהם צדיקים גדולים. הצדיקים האמיתיים שעליהם עומד העולם נסתרים, אנחנו לא מכירים אותם בכלל. נסתרים, זה, בזה אני מאמין מאוד. נכון, זה, למד בב צדיקים לא מתגלים, כשהם מתגלים רק שעם ישראל יש צרה, אז אחד מהם מתגלה, ואז אחר כך הולך ומכירים את זה, ועולה לשמה, לא... הוא נפטר מן העולם, ונכנס במקומות צדיק אחר. יש למד ואף צדיקים שלהם עומד העולם. והראש שלהם זה הפוטנציאל להיות משיח ודורו. אבל מה שרוצה לומר לך זה, ולא על מן ישראל, ואני רוצה שתדעו, אני הייתי בארצות הברית פעם, צערי גם אני, כי אני בעל קשובה בסך הכל. וגיד לך, דבר אחד, אמר לי זה צדיק אלוקי, גם עם מרוקו, ככה אתה יודע, עם הג'לביה שלו ועם הזה, ונמצא באמריקה, ו... וכל היום יושב ולומד תורה בבית, כשהתחלתי לחזור אז הוא ככה קירב אותי. אז אמר לי, תדע לך, שבאחרית הימים, משיח בן דוד יתגלה בעולם. וכשהוא יתגלה, כל אומות העולם, כל הטכנולוגיה המתקדמת, ילחמו בו עם הייטק, ועם עם לוחמה אלקטרונית, עם תדרים, ועם ג'יף, מה שאתה רוצה. עם כל הטכנולוגיה, אתה יודע, טילים חכמים. הוא בשם השם המפורש, כל חוכמתם תתבלה, לא על מן ישראל, צריך לדעת, לנו יש נשק אטומי, רוחני, בתוך עם ישראל. אין לו רשות כרגע לפעול. ברגע שתינתן הרשות, לא צריך הרבה זמן לכבוש את העולם, לא צריך. לא צריך, משיח בן דוד לא נלחם בכלים שנלחמים בני האדם, עם טכנולוגיה, עם שכל אנושי, ואפילו לא עם שכל על אנושי, רק עם שכל אלוקי. עם שכל אלוקי של הבורא, הוא מכניע את כל הנבראים, כולל מי שזה לא יהיה, כולל כל החוצנים למיניהם. אני לא מעניין אותם, הצלחות שלו... הצלחות שלהם, הצלחות המפפות שלהם, הוא יעיף אותם. גם זה לא, גם כל הטכנולוגיה המתקדמת שלהם, non-gravity flying object, free energy, שום דבר, זה הכל הבל לפני תורתו של משיח. זה חוכמה אלוקית, זה לא חוכמה אנושית בכלל, זה חוכמת הבורא. חוקר כליות ולב, כמו שאי אפשר להסביר לעיוור מלידה מהו צבע אדום, אי אפשר להסביר לעולם, לציבור, מה זה בורא עולם בגדלותו, בתפארתו, בחוכמתו. זה נאמר, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי, כי גבוהו דרכי מדרככם, כי גבוה השמיים על הארץ. נכון, וכמו שהוא רצון בפרקי אבות, הפוך רצונך כרצונו, בכדי שיהפוך רצונו כרצונך, וכדי שאחר רצון שלך יהיה רצון הברואים, כאילו. דניאל, אני מאחל לכולכם, לכל המאזינים, חג פסח כשר ושמח, בעזרת השם, ישועת השם כהרף עין, לא צריך להיבהל מכלום. יש שאלה בגמרא, כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד, אז אולי אדם צריך לפחד. אומרת הגמרא, לא, מה פתאום? זה אדם בדברי תורה כתיב, זה דווקא נאמר בדברי תורה, שאדם צריך לפחד שאולי הוא לא עושה את המשימה שלו כראוי, הוא לא מחובר לבורא עולם. אבל לא בדברים של העולם, בדברים של העולם זה לא במילה דה אלמה, במילה דשמיה, בדברי שמיים,
מזה צריך לפחד. אבל בענייני העולם, מה אתה צריך לפחד? מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. נקודה. אתה מבין? צריך לפחד. ומי שמפחד מהבורא עולם, לא מפחד מכל העניינים האלה. כי מה, איך אומרים, הפחד הוא הכישלון, אני זוכר שזה קצין בצהל. חיילים שלי בגולן נגדו 51. מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. תראה, הרב, נקודה. אני רוצה לשאול אותך ולהתייעץ איתך על איזה משהו שעכשיו התחלתי לעשות, שהתחלתי בעצם לעשות היום. אני החלטתי לפתוח איזשהו ארגון בין כל הקהל הקדוש הזה שצופה בנו ובאמת מתחבר אלינו ומתחבר לאמת של הבורא. אמרתי, הרי בכל הקהל הקדוש הזה יש גם כוחות, שזה כוח של למידה, כוח של עורך דין, כוח, פשוט להרים איזשהו ארגון עם עורכי דין, עם אנשי טלוויזיה, עם אנשי תקשורת, עם אנשי, כי יש בכל הכוח הזה יש גם את האנשים האלה. פשוט לעשות משהו שהוא של בורא עולם, משהו שהוא לאחד את העם ולפתוח משהו משלנו. כן, אני רוצה לך דבר אחד, לא להיות מגזרים, אין למגזרים, יש רק יהודים, ורק צדיקים, ורק קדושים, ורק כולם ברורים, כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם ברורים. כמו שמשה אמר, מי לאדוני אליי, ככה, פשוט. להרבות אהבה, אחווה ושלום ברור. וזה בדיוק הנקודה שאת הכוח הזה אי אפשר למצח. אז אני צריך את ברכתך רבנו, אני צריך את ברכתך באמת לעשות את הדבר הזה ולארגן את הארגון הזה, כי מאוד חשוב לי לקבל ברכה של רב, מישהו שהוא בקי. אני אדם פשוט, אבל בזאת יש הקדוש ברוך הוא יברך אותך, כל הברוכות כולם, שתזכה לאחד את הרבה אנשים בעולם ישראל, ותזכה בעזרת השם לרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות, לעודד את עם ישראל, לתת ציפייה לגאולה ולחבר אותו לקדוש ברוך הוא לתשובה שלמה, אמן כן יהי רצון. תזכה, ודווקא מתוך האינטרנט והפייסבוק, והרבה אנשים, הרבה תל אביבים והרבה חבר'ה שאין להם נגישות אפילו לספרים, לא יכולים לפתוח את הספרים האלה, זה כתב רשי, זה קשה להם, ובכלל הם לא מתחברים. האהבה לבורא עולם, החיבור, הרצון להיות חלק מהאג'נדה של בורא עולם ומהחזון התנכי, ולא, והסלידה מכל כוחות הרשע שרואים אותה ולא מאמינים שיש כזה רשע בעולם, השם ישמור, איך, לאן הגיעו בני אדם, איזה שפל מדרגה הגיעו. אני אגיד לך גם עוד משהו, גם האילומינטים האלה, כן, ובקבל, הקדוש ברוך הוא נתן משימה לשטן, לך תקבץ את כל המורדים סביבך, את כל הרשעים סביבך, תשלה אותם. אם מי שמורד בי בקלות, שימרדו, אם יתקבצו סביבך. ובסוף, אחרי שהשלטת אותם ומרדו בי, והכל בשביל טובת הנאה של הרגע, של חיי הבל שחולפים, בסוף גם תעניש אותם. תקבור אותם בסוף. ותולעתם לא תמות ושם לא תכבה ואין לו גרוע נולם. זאת אומרת, יצר הרע זה המלאך הכי נאמן של הבורא. אם כבר להסתכל על זה. מה אתה חושב? שאנחנו, זה רשות בפני עצמה? אין רשות בפני עצמה. אין רשות אחרת. יש רק הקדוש ברוך הוא. זה גילוי ייחודה של הקדוש ברוך הוא, שמתגלה שאין בכלל, אי אפשר להילחם בתוכניה של בורא עולם. אפשר, ניתנה לנו בחירה, אם לרצות לפעול עם הקדוש ברוך הוא, עם אל, או לפעול, כביכול, לרצות לפעול נגד אל, אבל האם אנחנו יכולים לטרפד את התוכניות שלו? שום דבר, הוא רוכב על התוכניות של כולם, ומוציא בשורה התחתונה רק את מה שהוא תכנן. ואי אפשר לפעול נגדו, אפשר רק לרצות לפעול נגדו, וגם קבל עונש על זה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, הכל בידי שמיים, חוץ מהחיבור והאחדות שאנחנו יוצרים פה אחד עם השני, והגילוי הזה של בורא עולם והאהבה לבורא עולם, זה בידיים של כל אחד ואחד מאיתנו. זה באמת יהיה רצון שנזכה בזאת השם לגאולה שלמה ולישועות ונחמות. שמחתי לדבר לך הרב, אני אתקשר לך גם יותר מאוחר לשיחה פרטית.
לעזרת השם, ואני צריך מורה דרך, אני צריך גם רב, כל הזמן אני מחפש את הרב הזה שיהיה לי נוח לדבר איתו, וסוף סוף הנה השם שלח לי, התפללתי על זה, והנה ברוך השם. ברוכים תהיה. בנו, תודה רבה לך, באמת עזרת כל כך המון, כל כך דברי חוכמה יצאו ממך, אם הוא כל אוזן ואוזן ששמע אותך ותשמע אותך. תודה. השם יברך אותך ושיברך את המשפחה שלך ואותך, ושבעזרת השם יוציא מאיתנו את כל הגזרות האלה, ושיהיה לך חג שמח. גם לך ולכל המאזינים, בעזרת השם. ישועות ונחמים. תודה רבה לך, הרב.